כשנכנס אדר, מביאים בשמחה, כולם רוצים להיות בשמחה, מי לא רוצה להיות בשמחה? כולנו חולמים להיות בשמחה, כל השנה כולה, לא רק שנכנס אדר, אבל באמת זה מוזר, איך אפשר פתאום לשמוח? אנחנו רוצים באמת לשמוח, ורוצים לדבר, אבל אתם יודעים, כל אחד ואחד והבעיות שלו, כל אחד עם הקשיים שלו, כל אחד ומה שעובר, פתאום באמצע החיים, אומרת הגמרא, שנכנס אדר, מביאים בשמחה, זה לא מובן. אבל האמת, אם זוכרים את הגמרא טוב טוב, ואם פעם למדתם את הגמרא, לא יודע, אולי בגלגול הקודם, או בבטן של האמא, שהגמרא אומרת שהתינוק לומד, וכתוב שגם אישה לומדת תורה שם בבטן, התשובה היא פשוטה מאוד. כי הגמרא אומרת בסרט תנית כ"ט, כשם שנכנס אב, ממעטים בשמחה, כך שנכנס אדר, מרבים בשמחה. שימו לב, פרובון, אני חוזר. כשם שנכנס אב, ממעטים בשמחה, כך שנכנס אדר, מרבים בשמחה. בנות, מה הקשר בין אדר לבין אב? אדר זה אדר, ואב זה אב. מספיק, די, למה להיזכר בדיכאון? לא מספיק, הדיכאון שמגיע אב. אתם יודעות, אתם עוד נשים, ונשים בדרך כלל שמגיע צום בכלל, הן מתרגשות וקשה להן. כן, אישה קמה בצום, עם העיניים ככה, מה קרה? אני חלשה מהצום, לא מרגישה את הרגליים. בסוף היא מבררת בכלל שהצום עוד יומיים, כן, מרוב שכן, מרוב הדיכאון, כן, מרוב הדיכאון. היא אפילו לא אחזה שהצום עדיין לא הגיע. היא כבר חלשה מהצום, גברת, עדיין לא הגיע צום, מה קרה לך? לא, היא כבר חלשה מעצום, כבר זה קשה לה. בקיצור, בנות, מה שאני אומר, אף זה דיכאון. זה דיכאון, זה קשה. היום ברוך השם, כולם כבר מתקלחים, כי המדינות חמות. אבל פעם, היה כאלה שמחמירים לא להתקלח בתשעת הימים. זה בכלל היה משרה אווירה של דיכאון. היית עובר לידו, מברך חצה בסמים, ואחר כך מברך יסבה בסמים, ואחרי זה ברכה אחרונה, אתה נפטר. שם ישמור ויציל, היה זה אחד בתשעה באב. אחרי תשעה ימים שלא התקלח, אמר, אני אנצל את ההזדמנות. נכנס לבנק, אמר להם, רבותיי, זה שוד. או שאתם מרימים ידיים, או שאני מרים ידיים. אחד מהשניים, תחליטו, כן? או שאתם מרימים את הידיים, או שאני מרים את הידיים. ככה אמר להם, השם ישמור ויציל. טוב, בקיצור, אז הוא הלך למשרד עורכי דין. העורך דין מסכן לא יכול לנשום. הוא אמר לו, אגיד לך את האמת, הנוכחות שלך עוצרת נשימה. הוא לא הבין את המסר, הוא התרגש, חיבק אותו, עורך דין נפטר, מסכן. קיצור, לא משנה, היה בלגן שלם שם, כן, שנכנס אב, ומעטים בשמחה, אנחנו יודעים, אב זה אב. אב זה מצב כזה קשה, אב זה מצב כזה בעייתי, אב זה אב. אבל אדר, אדר זה שמחה גדולה, תראו איזה אווירה יש ברחובות עכשיו, כן, אסור שתהיה אווירה של הללות, אבל אווירה טובה בכוללים, אווירה טובה בישיבות, איזה אווירה מיוחדת, פרט שמגיע פורים, הדלתות נפתחות, ונכנסים מחורי ישיבות, ניי, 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 נכנסים, באמת יש כאן אווירה מיוחדת, למה הגמרא תולה את אדר באב, ריבונו של עולם, אב שיגיע נדבר, עזוב שיגיע נדבר עליו, שלא יגיע, בעזרת השם שיהיה משיח צדקנו, ואמרה בימינו אמן, אבל אם לא יגיע, נצטרך עוד פעם לשבת על הרצפה ולבכות על החורבן, אב יגיע נדבר. אבל אדר, תן לסמוך באדר, הגיע הזמן לסמוך סוף סוף, עד שרוצים לסמוך, מה העניין שמזכירים לנו עכשיו את אב באמצע אדר? זו השאלה, שאלה ברורה בנות? שאלה ברורה, כן? קל מאוד. כן, החזוני שומר, איך יודעים אם הרב הוא רב טוב? אם אפילו סבתא שלו יכולה להבין אותו. אם סבתא שלו מצליחה להבין אותו, את השאלה, כנראה שהוא ידע את החומר טוב, כן? אם אתה בא, סבתא, הבנת את התוספות, כן, הוא חזק ביותר, זה מצוין. אז בקיצור, אז לכן חשוב שתבינו בנות, פעד שכאן ברוך השם, זה בנות של בני ברק, שלמדו בסמינר וגם יודעות ומבינות וכו'. בקיצור, בנות, אז צריכים לדעת באמת מה העניין. כי כל אחד, אין בעיה, אז נשמח, למדנו עכשיו בגמרא, שהשמחה תלויה באב. כשם שנכנס אב ומעטים בשמחה, כך שנכנס אדר מביא בשמחה. שאלנו מה הקשר, זו השאלה. אני אגיד לכם וורט בשם הגאון מווילנה, ואולי ככה ניכנס לשיחה, מה הקשר בין אדר לבין אב? בואו ניכנס לסיטואציה. אני גר בבני ברק, עיר הקודש, עיר התורה, החסידות והצפיפות, כמו שאתם יודעים ומכירים. בקיצור, אתם יודעים, בבני ברק אין סתם אוויר שמסתובב. זה בא דרך גיאה ועובר לראש העין. אין הרי סתם אוויר שמגיע בבני ברק. כן, כולם ניזונים מהאוויר של המסגנים של הבתי כנסיות ובתי מדרשות. זה מה שיש, כן? או כן, מהאוויר של הוונטה במקווה של הגברים. כן, זה מה שיש, כן? בקיצור, לא משנה. ככה. כן, יש שם דריח של החלור, מי שהיה פעם במקווה של הגברים. כן, הם מריחים את זה מרחוק. היה פעם אחד אמר לבלן, תגיד לי רגע, למה המקווה זה רבע מים? למה היום זה רבע? הוא אומר, יו, שכחתי לשים חלור. הבנת כאילו, שלושת רבע חלור, כן, והרבע זה מים. כן, הוא שכח לשים חלור. קיצור, לא משנה עכשיו, זה לא הנושא. בקיצור בנות, אז אני כמובן, זה טוב, רגילים כבר, כן? אבל בקיצור, מה שלא יהיה. כן, עשו דרך אגב, עשו סקר, שהמים ראויים לשתייה, כן? עשו סקר, פעם שדיברו בתקשורת נגד המקוואות, עשו סקר שהמים של המקוואות ראויים לשתייה. כן, אתה יכול לשתות, פשוט אחרי זה אתה נפטר, כן, אבל אין בעיה, כן, זה ראוי לשתייה, כן, לא אמרו עליהם, אפשר גם לחיות. קיצור, לא נמשיך הלאה, אני צוחק, כמובן, אדר. וקיצור, בנות, מה הקשר בין אדר לאב? אני גר בבני ברק, כל הבניין שלי, אשכנזים וספרדים, בלי תימנים. למה אני אומר בלי תימנים? בגלל שתימנים מותר להם לאכול בשר בתשעת הימים. ספרדים ואשכנזים אסור להם. שהתימנים נוהגים כמו דעת הרמב״ם, שרק בסעודה מפסקת אסור לאכול בשר. אבל לפי הספרדים והאשכנזים, לא אוכלים בשר ולא שותים יין. תשמעו טוב מה קרה, זה רק סיטואציה. מגיע לבני ברק, לבית שלי, אי באב. פתאום אני שומע מוזיקה. מוזיקה באי באב, אני שומע שירים, שומע, ותודה על הבית, ותודה על הכל.
אומר, מה זה השירים האלה בבניין שלי בדישת הימים? מה הולך כאן? ריבונו של עולם. בנות, עכשיו כולם מציד עושים, זקן של השביטה וקסקסים, חבל על הזמן, משהו מיוחד. אין אצלנו חבר'ה בעייתיים, אין אצלנו באמצע, כולם דוסים. בקיצור, אני עולה למעלה, קומה שלישית, שכן שלי, קרוזנצווייל. שומע אותו שומע שירים. אומר לו, קרוזנצווייל, שהיא מגיע? מה זה? מה אומר? מה זה? הוא אומר לי, השכן בוזגלו, אמר לי, שרבי נחמן כותב שדווקא בדישת הימים זה הימים הכי שמחים בעולם. תקריב את זה בברסלב, יש משפט, שאומר, מצווה להיות בשמחה תמיד. אומרים, בברסלב תמיד זה ראשי תבות, תשעה באב, מצרים, י' זה עשרת ימי תשובה, וד' זה ארבע תעניות. זאת אומרת, הימים שבן אדם הכי דיכאון בעולם, דווקא אז יש עניין לשמוח. זה בברסלב, להעיר את החושך, להעיר את האפלה. אתם יודעים, בברסלב כולם באורות וכו'. הם תמיד שמחים, אשריך, אחי, מה שלומך, תמיד באורות. איזה ברסלב אחד בעל תשובה, בא לתחנת דלק. הוא שואל אותו אשראי, אומר לו אשריך, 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 צדיק, אשריך. קיצור, אתם יודעים, חבר'ה באורות. טוב, בקיצור, מה שלא יהיה, מה שלא יהיה. אתם יודעים, אומרים פעם, מה ההבדל, מה המחנה משותף, סליחה, בין ברסלב למוסכניק, לרכב. שתיהם אורות ותיקונים, כן, אורות ותיקונים, אורות ותיקונים, שתיהם ביחד, אורות ותיקונים. טוב, בקיצור, אני ממשיך על הבנות, שימו לב טוב. בקיצור, אני שואל את קרוזנצווייל, שימיגי, מה קורה? אומר לי ככה, מה לי בוזגלו? מה לי בוזגלו? שזה העניין של עבודת הימים האלה, להעיר את האפלה. אז אני מגיע, קרוזנצווייל הזה, אומר לי, בוזגלו, זה הברסלב. עכשיו, בוזגלו, לא רציתי לדבר איתו, כעסתי מאוד. מה זאת אומרת? רבי נחמן ברסלב כתב בספר שלו, שאפשר לעשות כל החסידויות וכל העניינים וכל האורות וכל התיקונים, בתנאי אחד. שלא עוברים על סעיף אחד בשולחן ערוך. ככה זה ברסלב האמיתי, ידוע. לא עוברים על שולחן ערוך. מה שכתוב בהלכה זה הלכה. יתהפך העולם, יש שולחן ערוך. הוא לא הבין מה קורה, לא הבנתי מה קורה. ירדתי הביתה, אמרתי לאשתי, תראי גברת, אולי כדאי שנעבור עיר. בני ברק מתקלקלת, בני ברק מדרדרת. תראי מה קורה גברת, שומעים שירים, אוי ואבוי לנו וכולי. אשתי אומרת לי, דרגי, דרגי הצדיק, רק אני יודעת מי אתה, דרגי, דרגי, אל תעוף. יש תקרה, צדיק של אבא, תרגע, תרגע, תרגע. אתה מזכיר לי, הייתה אישה אחת פעם ראתה את התיקייה שלך בעלה, שהוא היה בגן לפני 35 שנה. טוב, היא פותחת את התיקייה, היא אומרת, מעניין, איך היה בתור ילד? ואז היא רואה, ילד חביב, כל הזמן יושן וכל הזמן משחק. היא אומרת, מעניין, 40 שנה זה עדיין לא השתנה, השתבר שמולד. גם חביב, גם כל הזמן יושן, כל הזמן משחק, השתבר שמולד, עדיין לא השתנה. טוב, בקיצור, בנות, אני ממשיך הלאה, זו הבחינה. טוב, בקיצור, מגיע זין באף. אני בא לבית, מריח על האש. עכשיו, קודם כל, על האש בבני ברק, אתם יודעים שזה לא מתאים, נכון? בבני ברק לא עושים על האש, עושים בשינוי, כאילו. עושים כלאחר יד. לא עושים על האש בבני ברק, זה לא ישיב יש, כן? זה לא מתאים. בורחים לגני יהושע, כן? בורחים על הגבול, ככה רמת גן, כן? אסור הרי לעשות על האש בבני ברק, זה לא ישיב יש, לא מתאים. בקיצור, ועוד על האש, בתשעת הימים, עכשיו, לא יכול להיות שהוא שם על האש טבעול, כן? תשעת הימים הרי מפרסמים לנו כאן בבני ברק, נכון? יש תמונות שמפרסמים טבעול. קוראים את זה? עושים לך את המבורגר כזה, מגרה את הטבעול עם הפס כמו של המנגל, עד שאתה תואם את זה בטעם גרביים. בקיצור, אבל עושים את זה יפה וכו', עושים את זה חמוד. לא יכול להיות ששמו כאן עכשיו על המנגל טבעול. לא יכול להיות, ריבונו שלם, זה לא ייתכן. טוב, בקיצור, תשמעו בנות מה שקרה שם. אני עולה למעלה, מי אני רואה? עושה על האש. בוזגלו. אומר לו, בוזגלו, מה קורה? אומר לי, רבנו אומר, העניין של הקורבנות זה עניין גבוה. ובגלל שאין מקדש אח שלי, אז הקורבנות אחי, זה באורגינל עכשיו כנגד בית המקדש אח שלי, ואל דבר איתי על הקורבנות שאני לא מקפיד עליך עכשיו כפרה עליך. וואו, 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 כמובן שלא התעסקתי איתו, אסור להתעסק איתו, חבר'ה, ילד, זה מסוכן. ירדתי הביתה, אמרתי לאשתי, אל תשאלי מה קורה כאן, העסק מסתבך. העסק מסתבך, בני ברק מדרדרת, זה בושה וכלימה. ותראי מה קרה פה, קרוזנצווייל ובוזגלו ביחד. בדרך כלל הם לא ביחד, קרוזנצווייל ובוזגלו. המשפחה של קרוזנצווייל ובוזגלו זה רק בחינוך מיוחד ביחד. בדרך כלל זה לא ביחד, כן? אז בדרך כלל לא מחברים ביניהם סתם ככה ביחד. עכשיו הם התחברו ביניהם, אוי ואבוי, מה קורה? אוי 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 אוי, בקיצור בנות זה לא נגמר. מגיע תשעה באב, אני שומע שירים בתשעה באב ואני רואה מנגל ביחד. אני עולה, אני רואה את קרוזנצווייל ובוזגלו מחובקים ושרים ותודה על הבית, על בית המקדש, ותודה על הכל, נני נני נני. רבותיי, עד כאן. כמובן שהסיפור הזה לא היה וגם לא יהיה בעזרת השם, זה רק סיטואציה מי שאחזה. אבל זה מה שהגמרא רוצה להגיד לנו, שימו לב תובנות, תגידו את זה לבעלים שלכם בבית. כשם שנכנס אב, ממעטים בשמחה, ומי שלא ממעט בשמחה, אלא אוכל בשר ושותה יין ועושה על האש ושומע שירים, זה גוי, זה שייגת, זה רחמון אל יצלן, כך שנכנס אדר מרבין בשמחה, ומי שלא שמח, זה כמו גוי, זה שייגת, זה רחמון אל יצלן, השם ישמור ויציל. לכן הגמרא תלתה את אדר,
באב. שלא תחשוב שלחייך ולשמוח זה חומרה, זה חסידות, זה עניין. זו הלכה למעשה. מי שלא שמח באדר, זה כאילו אדם שאכל בשר בתשעה באב. אחרי שהבנו בנות, אין כמו לדבר ציבור נשים, דרך כלל זה מקבלים, הכל טוב, מלווים גם את הוורד ביחד, זה עולם, עולם הוא לא. יש לכם את זה בגדול. לגברים דבר כזה הייתי צריך לקפוץ, להוציא להם שפן מהכובע, עד שהייתי קבל פשרה, זה כן, להציא להם איזה שום מהגרביים. בקיצור, נמשיך הלאה. התשבו טוב, נשים יקרות, תשבו טוב. אחרי שלמדנו, מה זו השמחה? וחשוב מאוד, אפרת אישה, בנות, אתם מעמידות דורות. הגברים בדרך כלל עסוקים, הגבר בכולל הולך לישיבה, מוסר שיעורים, מי שתכלס מכניס את האוויר בבית, מי שמכניס את הקדושה בבית זה האמא. אומר מורנו ורבנו הקדוש והטהור רבי אהרון רטח, שאמא מכילה אוכל, המלאכים שיש לה בידיים עם צנועה, יש לה מלאכי השרת, והמלאכים האלה בתוך האוכל שלה. והילד אוכל את האוכל ואוכל אוכל עם מלאכים, כך אומר רבי אהרון רטח. ולהבדיל אם היא לא צנועה חכמנה לסדן, אז המלאכי חבלה של הגברים שהסתכלו עליה נמצאים באוכל ומזיקים לילד בתוך המעיים רוחנית ולא רק גשמית. ולכן אומר הברון רטה כתוב ושמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. תורת אמך? האמא מלמדת או אבא מלמד? גמרא בקידושין עמד א' אומרת שהאב חייב ללמד את בנו תורה, ולא האמא. אז מה פשט תורת אמך? נכון שהאבא מעביר את החומר, אבל את הקדושה וכמה זה ייכנס ואיך זה יהיה, זה הכל האמא, זה הכל האמא. האמא קובעת בבית ממה שמחים, שמחים מתורה או שמחים מקשקושים. אומר רבי אהרון רטה שיש הרבה אמאות ששמות לבנות שלהם בגיל 3 או 4 כל מיני חצאיות קצרות, אתם מכירים את זה? שים לילדה איזה מיני, נראית כמו איזה גיבול שלא גדל. ככה שים לה איזה משהו חצאית, והיא הולכת כזאת כזאת טענה. אז מה הבעיה? בסך הכל בת 3, על פי ההלכה מה הבעיה? אומר רבי אהרון רטה, כל הניסיונות שיש לבנות שהן בגיל 15-16 זה בגלל הבגדים שהלבישו אותם שהם קטנים. את עושה לילד שלך פטריה או מדרגה כי את רוצה שיהיה בעל מדרגה, תדעי לך, התספורת הזאת והבגדים האלה שמלבישים אותם אופנתיים, אומר רבי אהרון רטה, זה מטמא את הנשמה. אשת פוטיפר כמעט הפילה את יוסף, אתם יודעים איך? ותתפסהו בבגדו. הכל תלוי בבגדים, לא רק שאת צנועה זה מספיק, גם הבנים והבנות צריכים להיות צנועים. הכל האמא, מי קובע? אבא בדרך כלל אין לו את הג'וקים האלה. אין לאבא ג'וק לשים לילדה חצאית. מי עשה את הג'וקים האלה? האישה. אישה שלא יודעת מה זה באמת צניעות, היא לא יודעת מה זה אהבת הצניעות. אז היא צנועה, היא לא רוצה להיכנס לגיהנום. כי היא יודעת שיום אחד בלי מזגן בקיץ היא מתה, היא לא מסוגלת, אז בגיהנום זה חבל על הזמן, אז לא בא לה. אז לפחות שהבת שלי תהנה, וזה בדיוק הפוך. את מתאמה לה את הנשמה, אז מי קובע את השמחה בבית? מי קובע ממה שמחים? זה אתם בנות. אם אנחנו נדע לקבל מה זו שמחת התורה, הבית יהיה טהור, הבית יהיה קדוש. הרבה אנשים חושבים שלהיות צול, צול. הרבה אנשים מדמיינים, מה זה צול? אז רואים איזה אחד כזה שהולך ברחוב ככה בסבורה, ונתקע בעמוד חשמל, מבקש סליחה, וכאילו מעשר את הבפלות, וכאילו מחמיר לא לטלטל ביום חול. אחד כזה, כן? שלא מתדלק בתחנת דלק בשמיטה, השם הסודני נגע בתפוח בשל יותר מחירה. כל מיני דברים כאלה. זה נראה לנו צול. זה טעות. הצולים האמיתיים זה אנשים השמחים במצוות. שאני עושה מצווה בשמחה, זה צול. נמצאים כאן אצל הכנסת של מורנו ורבינו הרב ניסים פרץ. זה רצדיק וקדוש לברכה. לראות אותו, זה צול, איזה שמחה, איזה הלל, איזה הלל, איך מצווה, פיתחת למוסריי, והיה צועק, תפתח ריבונו של עולם, את המוסרות, יש יהודי אני חומר, ואתה ריבונו של עולם זה אלוקות, תפתחת את החומר, תפתח, פיתחת למוסריי, תעביר אותי אליך ריבונו של עולם בדבקות ילאית, אדם כזה שמכניס אש, ואם האישה יודעת גם להכניס את האש בבית, מגלים דורות ישרים מבורכים, כי לדאבון לב, אמנם נמצאים באדר, אבל מה שנראה היום ברחוב זה לא טוב, זה לא טוב בכלל. שרואים אנשים עם זקן גדול וכיפה ענקית וגלקסי ביד, ואתה רואה אותו מחייך לעצור ברחוב, זה בעיה גדולה, זה בעיה, זה בעיה שהולכים למסעדה, מצלמים את השניצל, חייכים ליד העוף ככה, קפצתי למסעדה, היא מודדת נעליים, היא שולחת את האקזמה שלה ל-800 אנשים שם בפייסבוק, אז זה בעיה גדולה, זה בעיה, צריכים, הבעיה מביא, מגיעה מהמקום העמוק שבנשמה, מאיפה? שהילדים קולטים שלהיות בתורה זה שמחה, הם לא צריכים את השטויות האלה, הם לא צריכים אפילו מכשיר כשר. גם מכשיר קשר כמו שיש לנו, הילדים מבטרו על זה. גם המכשיר שלנו, האוקיטוקי שאנחנו מכירים, שאתה לוחץ 4 ויוצא 9, שאתה לוחץ על הסנד ונופל האנד, גם המכשיר הזה, שימו רוב האבריחים, יש להם סלוטאפ שם על המקשים בדרך כלל, כן, גם על המקשים, גם על המשקפיים, זה חזק. כן, גם המכשירים האלה, הם לא צריכים. למה? כי יש שמחה שהלב מלא בן אדם קדוש, שהלב שמח, שהלב מלא, ואנחנו נדבר על זה היום בסייעתא דשמיא. מה זו השמחה? אבל קודם כל, בנות, למדנו, קודם כל, לפני שנדבר איך שמחים, ומה שמחים, ומה עושים, קודם כל למדנו שאין דבר יותר גבוה מאשר השמחה.
אתם יודעים, נמצאים כאן בבית הכנסת כזה גדול וקדוש, שיש פה הרבה כאלה מתפללים פה שמתפללים על פי הסוד, על פי הכוונות. אתם מכירים פה את הבית הכנסת, מכירים את ההלך, בטח, נכון, התיקונים של השובבים. זה, אני חושב, האבא של הבתי כנסיות שעשה תיקוני שובבים, וסיגופים וטעניות ועניינים. ספיר לב לאים, סיפר לי יהודי שהיה עם הרב פרץ, הוא גר כאן. הוא אומר, נסענו פעם אחת לעשות תיקוני גלגולי שלג בחרמון. אחרים הולכים לחרמון, כבר סיימנו כבר את התיקון. סיימנו כבר, הכל סיימנו. הם היו אחרי שלושה ימי תענית, בנות. שלושה ימי תענית. ממוצא שבת עד יום שלישי בלילה. הולכים לחרמון, שלושה ימי תענית. והם הולכים ועולים באוטובוס, האוטובוס הוא בהסעה. הגיעו לחרמון, עשו את התיקונים. אני פעם אחת עשיתי חצי תיקון כזה, שמתי רק את השלג על המסך, כמעט נשרף לי העיניים. משהו מפחיד, השם ישמור ויציל, והם שמים. הרב פרץ כבר סיים את התיקון, עלו בחזרה לאוטו. כשהם ירדו מהחרמון, הוא ראה שנוצר מהשלג כמין כזה, גומה כזאת של קרח. ואפשר להיכנס לגומה של הקרח כמו למקווה מקרח. אז הוא ביקש מהנהג, תעצור, אני רוצה גם להיכנס כאן לגומה הזאת של הקרח. אז הוא עצר והוא נכנס כאן לגומה הזאת של הקרח. זה בלי פלאים. ואיזה שמחה, אדם כזה, זה נראה, וואו, הוא סובל, מה קרה לו? בוא נע, מה אתה יחס לקרח, רב? רב, עזוב, יש פה חימום, מה אתה יחס לקרח? הוא שמח בזה, זה מחבר אותי לאלוקים, זה מביא אותי לעוצמה אדירה. מי זה האבא של כל תורת הקבלה? מי זה האבא? האריזל. האריזל היה אדם קדוש וטהור רוח הקודש. היה מדבר עם בן אדם, הוא היה יודע את הגלגולים שלו. אולי היה יודע מה קורה לו בבית, ומה זה הילדים שלו, ומתי יהיה לו ילדים, ואם יהיה לו. לא. הוא היה יודע את הגלגולים של הבן אדם, רבנו האריזל. איך מגיעים לכזו דרגה? אומר המערכו התלמיד של רבנו האריזל, רבנו חיים ויטל, רבנו מורי ורבי זכה לכל מעלותיו, אך ורק על ידי מעלת השמחה. הבנו בנות? שמחה זה מכניס את האנשים לעולם אחר. תדעו לכם, אם הייתה שמחה בבתים היום בימינו, לא הייתה נשירה, ילדים לא היו נושרים. אם האבא היה מעביר את התורה בשמחה, והאמא באמת הייתה איתו יד ביד, כל הבעיה שהזוג לו ביחד, שאבא אומר זה, והאמא אומרת לילדה, שחררי אותו, הוא גם לי חופר. יש לו רישיון לדחפור. שחררי אותו, והוא יושב על האורך, ולכן שהוא מגיע הביתה כולם בדיכאון, בגדר שנכנס אב, ממעטים בשמחה. איך שאבא מגיע לבית, כולם מעטים בשמחה. זה הבעיה, ולכן בנות, אתם לא אשמות. למה? כי יש כאלה אולי שלמדו את זה לא נכון, למדו את התורה לא נכון. אומר הרב דסלר, אם פיקודי השם ישרים מסמכי לב, אז אם אדם לומד תורה ולא שמח, אז כנראה שהוא לא לומד אותם ישרים. כי שפיקודי השם ישרים, שהתורה ישרה, האדם שמח. אם רואים אדם לומד תורה ולא שמח, כנראה שהוא לומד את זה עקום ולא ישר. ואנחנו היום נלמד בסייעתא דשמיא בנות בזמן שיש לנו, ולפי הכוחות שיש לנו. נלמד באמת מה זו השמחה, כמה היא נצרכת לנו, והכי חשוב איך מגיעים לשמחה, איך אפשר להגיע. אז בנות, ממש הקצה המזלג. אתם יודעים, אחת תגיד הרב, אני באמת רוצה לסמוח, ואני נראה לי שתשכנע אותי. אני באמת אוהב את הסגנון של הדרשות, ובאמת זה פשוט כזה וחי. אבל הרב, אני יודע שאני בא הביתה ורואה את הצרות מולי. הרב, איך אמר לי פעם אחת? רב, אני התייאשתי כבר מאשתי. אמרתי לו, רבי נחמן אומר שאין יוש בעולם. אמר, רבי נחמן לא ראה את אשתי, כבוד הרב. אם רבי נחמן היה רואה את אשתי, אולי היה אומר שאין יוש בעולם כלל. זאת אומרת, אנשים סובלים, חבל על הזמן. ראיתי באיזה אלון כתבו שהיה זה אחד שאשתו נאבדה. אז הוא סבל ממנה הרבה, אבל היא נאבדה. הוא התקשר למשטרה, אמר להם, יש בשורות טובות או שמצאת עבודה? ככה הוא שואל, כן, שם ישמור ויציל. כן, רחמנא ליצלן, הבנתם מה קורה? רחמנא ליצלן. כן, צריכים להבין, נשים יקרות, צריכים להבין פה מה קורה. קשה, הבעל עושה בלגן, האישה עושה בלגן. היה פעם איזה שדרן רדיו, התקשר לבית. התקשר, שלום, עם מי אני מדבר? אמר, אתה מדבר עם אדם. שמה, אדם, איך קוראים לאשתך? אומר, חווה. אומר, אל תגיד לי גם שההנחה שצריכם בבית. אומר, כן, אתה יכול לדבר עם חמתי עכשיו אם אתה רוצה, כן, גם בבקי. בקיצור, כל אחד, זה אשתו, זה חמותו, כל אחד לפי העניין שלו. בקיצור, לא משנה מה יהיה, היה עוד איזה שדרן אחד, התקשר לאיזה בית, רצה לעשות סקר על חיי נישואים. התקשר לאיזה בית, שלום, מי אני מדבר? אמר לו, דוביד, שולם הלכם דוביד, אתה נשוי? כן. כמה? 30 שנה. דוביד, יפה, אותך אני מחפש. איך אתה מסכם 30 שנות נישואים במילה אחת? מה לו נהדר? בשתי מילים? מה לו, אשתי לידי. טוב, בקיצור, סגרנו לנקודה. אז אחת, תגיד לך שמה הרב, סובל אותי בעלי קשה, וגבר יכול להגיד, אני סובל משתי, באמת קשה, כבד עליי, לא מסוגל, די, לא יכול, קשה לי וכולי. ויש אחת, תגיד לך שמה הרב, אם זה יש פה רווקות, אני קשה לי, אני רוצה למצוא את הזיווג שלי. וכולם מתחתנות, כל הכיתה שלי כבר נשואות, כל המחאות התחתנו, ואני בחורה טובה, ונעה, וצדיקה, עם זקן, הכל בסדר, הכל אצלי בסדר. איך יכול להיות שאני לא מתחתנת, ריבונו של עולם? אין לך את האחד הזה, אחד המיוחד בשבילי, ריבונו של עולם? לא מחפשת יותר, אחד מספיק לי, ריבונו של עולם. והצער, ויושבות בלילה ובוכות, תדע לכם,
הניסיון הכי קשה של הדור שלנו זה הרווקות, זה הכי קשה. זה הכי קשה. אדם שנמצא לבד בדור שלנו המבולבל הזה, ואין לו את העזר כנגדו, וכו' וכו', קשה לו, קשה לו בקיצור. רוצים את הפגישה, רוצים להגיע לפגישה. והנה, עד שמגיע, וגם שמגיע, אתם יודעים, שידוחים זה עסק, שידוחים זה עסק, השטחנים תופרים שם כל מיני שידוחים. כן, בקיצור, מזכיר לי, הייתה זה אחת, הגיע לזה פגישה. טוב, היא נפגשת, היא רואה את הבחור, ואומרת לו, שלום עליכם, במה כבודו עוסק? אומר לה, אני מוכר פלאפל. אומר לו, מוכר פלאפל, אני הייטק. הייטק ואתה פלאפל, מה לי ולך? מחילה, כן, זכות הפלאפל תגן בעתך, כן, זכות האמבה תגן בעתך, לא פוגעת בקדושת הסביך, אבל מחילה, כן, אתה, אני הייטק, אתה פלאפל, זה לא מתאים. אמר, אגיד לך את האמת, נראה לי שאני מבין לך שאתה נדע, כי אני לבסטה שלי בפלאפל קוראים פלאפל טייק. כאילו, קח פלאפל, טייק אווי. כנראה שהשטחן ראה הייטק, פלאפל טייק, עשה הטק הדבק, בעיקר הצ'ייק, ויאללה, שיחק אותה. טוב, בקיצור, יושבים ביחד. והיא ראתה שהוא נחמד, מדבר מלב אל לב, מדבר בגובה העיניים, לא עושה בלגן. אתם יודעים, אצלנו השידוחים זה דבר קדוש וטהור, זה לא כמו אצל החילונים מסכנים. אצלם, הוא השטחן, הוא החתן, הוא מלאך המוות, שחט לשוחד, דיקה לגדיה, דאכל לשונרה. אצלנו יש שטחנית, הכל טהור, יושבים מול הנערה, משאול אותה בעדינות איך קוראים לך. היא אומרת, אני קוראים לי בתקה, כאילו בתיה, היא לא רוצה להגיד שם השם, היא אומרת בתקה. ולך איך קוראים, אומר, אני קוראים לי אליקאקו, כאילו אליהו. אולי את רוצה, אולי שאני אקח, אולי שתיקה, כאילו שתייה. אומרת, לא, אני מעדיפה פלאקל, כאילו פלאפל. אתה יודע, ככה חבודים כאלה יושבים, משום הדעת, מדברים, הכל בעדינות וכולי. מה זה? אש, אש, איזה יופי. תענוג, תענוג, אצלנו זה קדוש. בקיצור, בנות, היא אומרת, להגיד לך את האמת, אתה ישר ואמיתי, ואני אהבתי את האמת שבך. אבל יש בהם אבא שלי, אבא שלי רוצה מקצוע מיוחד, אבא שלי רוצה מקצוע מאוד מכובד. אמר לה, איזה מקצוע אבא שלך אוהב? היא אומרת, אבא שלי מאוד אוהב את המקצוע רוקח. רוקח, עכשיו הוא מרוב שהוא בחור פשוט, הוא אפילו לא ידע מה זה רוקח. הוא אומר, אני רוקח. מה הבעיה? מה הבעיה? הגיע עבורת, אני רוקח. מה הבעיה? תסגור את העניין. הוחלט מעכשיו שאני גם פלאפל וגם רוקח. סגור העניין, יאללה. טוב, בקיצור, באים לעבורת. כן, אתם יודעים מה זה עבורת כמובן, כן? שיושבים אבא של החתן ואבא של הקלה. כמה אתה נותן, כמה אתה נותן. זה משהו להתקף לב בדרך כלל שההורים מקבלים. אירוע מוחי, יש כאלה מקבלים את האירוע בתוך האירוע. כל עדה לפי עניין שלה, כן, אשכנזים מביאים הרבה הרבה כסף בוורט, הספרדים, הבן שואל את האבא, אבא, מה תיתן לי לחתונה? אומר לו, אבא, אני אתך את ברכותיי ואת איחוליי, ויש לך גם ארגז בפלה מחסדנומי, אתה יכול לקחת בשמחה רבה, יש לך עוד יומיים לתאריך, תהנה, אתה לא חייב להחזיר את הביסקוויטים, אין שום בעיה. בקיצור, בנות יושבים בוורט, ואבא של הקלה שואל אותו, במה כבוד עוסק? אומר לו, אני רוקח. אומר לו, יפה, במכבי? אומר לו, בהפועל. אומר לו, מה, בהפועל יש קופה? הוא אומר לו, כן, הם עושים רוטציה עם מכבי, חודש, חודש. עכשיו, כנראה שגם שאבא שלה גם לא כזה חכמו, לא כזה בעל השכלה, כן, חסר לו גם כמה שעות בשבוע. אז הוא אומר לו, בסדר, יאללה, שיהיה במזל. שברו צלחת, בעיה אחת קרתה, שבועיים לפני החתונה, נחשפה וגם קלטה נפשו של החם היקר בפלאפל. וייסע בכיכר תל אביב, וייר את עיניו, וייסע עיניו וייר שלט, פלאפל טייק. וירא החתן כי יתקרב רכבו של חמיו, ויאמר החתן בליבו, אכלנו את הדוד. מה עושים עכשיו, רבותיי? מה עושים עכשיו? אבל אתם יודעים, ישראלים מסתדרים צ'יק צ'ק. ישראלים זה עם אש, עם חם, אש. ישראלים זה, הגמרא אומרת מסכת ביצה, בדווקא בית עמוד בית שהם עזין שבאומות. אומרים שפעם היה אמריקאי, סומלי, וישראלי הלכו למסעדה. אמריקאי, אתם יודעים, שם הכל סטייל, ויש הכל בשפע. וסומלי זה אין להם אוכל, כל רב. סומלים מתקלחים עם אטמים באוזניים שלא ייפלו שם בזה של הביוב. אתה יודע, כל כך הרזים כאלה. נכנסו למסעדה, אז בא המלצר אומר, סליחה, אני מצטער, יש מחסור בבשר. אז האמריקאי שואל, excuse me, what is מחסור? מה זה מחסור? הוא לא יודע מה זה מחסור. והסומלי אומר, סליחה, מה זה בשר? והישראלי שואל, מה זה סליחה? הוא לא יודע, ישראלי, דק, דק, סדר העניינים, ישראלי דם חם, אש. שבו הוא נתן לנו את זה למצוות, יש לנו את זה בגדול. קיצור בנות, החתן רואה, החם מתקרב, מה עושים עכשיו? שם מלא מלא כדורי פלאפל, מלא, שהוא לא יראה אותו. עשה פרמידה של פלאפל. מתקרב חמיב, ואומר לו, הוא מחליף את הכל. אומר לו, כן צדיק, מה אני יכול לעזור לך? אומר לו, מנה פלאפל, הוא שם לו רק שתי כדורים, שהוא לא יקלוט עליו. פתאום החם מתחרט. אמר לו, אתה יודע מה? לא כזה רעב, שים לי 30 כדורים. הוא צועק לו מאחורה, זה לא בריא. הוא צועק לו, מה, נהיית רוקח? הוא רוצה להגיד לו כן, אבל לא נעים לו להגיד לו. קיצור בנות, לאט לאט הוא מוריד את הכדורים,
אחת, אחת לאחת, אחת לשתיים, אחת לשלוש. פתאום הוא רואה את הפרצוף של החתן. הוא אומר, חתני היקר, I can't believe, אני לא מאמין. מה אתה עושה כאן? אתה לא רוקח? מה, שים לב חמי, שים לב טוב חמי יקר. שלושה כדורים אתה לוקח בבוקר, שלושה כדורים אתה לוקח בצהריים. שלושה כדורים כך בערב, כן? זה פלאפל אלטרנטיבי של הקופה, זה משהו מיוחד. אין דברים כאלה, כן? קיצור, יודעים להסתדר. ככה השדכנים עושים מעתק הדבק ונגמר. וקיצור, מגיעים לשידוכים, והיא באה, וקיצור, זה לא מה שהיא רצתה, זה לא מה שהיא רצתה. או שהוא בא, זה לא מה שהוא רצה. עושים כל מיני דברים, כל מיני העתקות, מלא, כן, תופרים דברים מכאן ומכאן, והרבה הרבה מנפחים. אתם יודעים שהחתן, מספרים על החתן שהוא, אם הוא אומר, צריך לדעת אם החתן באמת חתן טוב או לא, תראי אם השטחן מדבר בשצף קצף. אם השטחן בשצף קצף, זה אמיתי. אבל אם השטחן נתקע, כן, יש שטחן, אתה שואל אותו על החתן, אומר איזה חתן, איזה בחור, למדן, צדיק, ירא שמיים, איזה לב, איזה יהודי, בישיבה חולים עליו, אי אפשר בלעדיו, איזה מתוק. אתה רואה איזה מפרגנים? זה משהו גדול. אבל יש כאלה שלא מפרגנים. כן, אתה שומע, איך החתן? הוא חושב. לומד? לומד. מה הוא לומד? אני לא יודע, כן. אבל לומד. זה מסוכן. זה מסוכן, זה לא רץ, כן? התפקיד של השטחן זה לנפח. התפקיד של השטחן זה לנפח את העסק. ונפח את העניין, זה התפקיד של השטחן. איזה שטחן אחד פעם אחת מתלמד. מתלמד. הוא רצה להיות שטחן גדול. אז הוא בא לשטחן הגדול, אומר לו, שמע, אני חייב שתלמד אותי איך תופרים שידוכים. תעשה לי טובה. אני רואה את ההצלחה שיש לך, תעשה לי טובה איך תופרים שידוכים. אמר לו, שים לב טוב, אתה יושב לידי עכשיו, אני נפגש עם אבא של איזה חתן, ואני רוצה לתפור לו איזה קלה. מה שאני אומר עליה, אתה מנפח. מה שאני אומר עליה, אתה מנפח. אמר לו, סגור העניין. יאללה. יושב מול אבא של החתן. אומר לו, יש לי קלה בשבילך, צדיקה, חבר לך על הזמן. אומר, צדיקה, חברותה של הרב קניאבסקי. יש לה זקן, חבר על הזמן, לפי הבן איש חי. חבר על הזמן, זה צדיקה? טוב, בקיצור, אומר, ואבא של הצדיק גדול, חבר על הזמן. אומר, זה צדיק, הוא לימד החזון איש בתלמוד תורה, חבר לך על הזמן. אומר, ואבא שלה גם עשיר גדול. אומר, זה עשיר, רוטשילד, שננעל בכספת, הלך להחזיר לו את ההלוואות, חבר לך על הזמן. ואז אומר השטרן, רק בהקטנה יש לה פלולה קטנה ליד האף. הוא אומר, זה פלולה זה, זה הר תבור, חבר לך על הזמן. קיצור, אתה מבין, הבן אדם מנפח, ומנפח, ומנפח, בי העניין. וקיצור, בנות, איך שמחים, ואיך שמחים, איך שמחים, מה עושים? שימו לב טוב, בנות, אני עכשיו נכנס ליסוד הגדול. דבר ראשון, איך שמחים, דבר ראשון, איך שמחים. יודעים מה זו שמחה. אם נלמד ממש בעשר דקות בנדר, אני אעשה את השלב הראשון, שדל. אם נלמד בעשר דקות זמניות, מה זו השמחה? שבן אדם יודע שזה יעלומים, ואדם יודע שזה חיוב, אז קל לו גם לשמוח. שאדם רק ידע מה זו השמחה. בנות, נכנסים שתייה אחת למגילה, אני מכניס לכם לסיפור של המגילה, ואין לי ספק שבקריאת המגילה תזכרו בי, אין לי ספק בזה. שימו לב טוב. נכנסים למגילה. תראו בתוך המגילה איך מוצאים, על מה לשמוח, ומה זו השמחה. אתם יודעים, על ההתחלה, במגילה אמונה. אתם יודעים, מגילת אסתר, שם השם לא מוזכר. לכן קוראים לזה מגילת אסתר, מגלה את הסתרים, מגלה שגם בתוך ההסתרה, ואפילו בהסתוריה שבתוך ההסתוריה, הקודש ברוך הוא מונח. מגילת אסתר זה יותר מיום הכיפורים, תיקוני הזוהר בדף נ"ז עמוד ב' כתוב, שיום הכיפורים לא מגיע למעלה של יום פורים. יום פורים יותר מיום הכיפורים. למה? הרי ביום כיפורים בנות, עם ישראל שמע את הכהן הגדול והכהנים והעם העומדים בעזרה שישם את שם המפורש יוצא מפי כהן גדול בקדושה וטהרה היו קוראים, משתחווים יום הכיפורים, איזה אורות נופלים על הרצפה, אתה בא להגיד לי שיום פורים זה יותר מיום הכיפורים? שם המפורש, אתם יודעים מה היה שם ביום הכיפורים? רבנו אריזל שואל מה קרה שהכהנים נפלו על פניהם ביום הכיפורים? מה, ביום חול לא שמעו את שם המפורש? הרי בבית המקדש כל הזמן היה שם המפורש. אומר רבנו אריזל, ביום כיפור זה לא היה פשוט. כל השנה הכהן היה אומר את שם המפורש. ביום כיפור, הכהן רק היה פותח את הפה, והשכינה הייתה יוצאת לו מהגרון. שכתוב, שהיו שומעים את שם המפורש, יוצא מפי כהן גדול. השכינה הייתה יוצאת מהגרון. לכן מתעלפים, אלוקים, יור, מתעלפים. אז מה, אפשר להגיד שיום פורים זה יותר גדול מזה? ביום כיפור, כתוב בזוהר, שביום כיפור הקדוש ברוך הוא לוקח את הכתר שלו בשעת נעילה, השם ידבר, וחותך אותו ונותן לעם ישראל לאכול את הכתר שלו. השם ידבר מוריד את הכתר שלו, שעם ישראל יתאם מהכתר, מהכתר, זה מושגים של זוהר. מה אפשר להגיד שיום פורים זה יותר? מה יש בפורים? מה, שותים ים, לא, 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 דופקים בדל, לא, יהודי, לא, יהודי, לא, לא. כולם מסתולים, גמורים. נכון שיש צדיקים ששותים ומתחילים לגלות סודות התורה, נכון? בסדר. אבל יש כאלה שותים ונים טיפשים. איזה אחד שתה, שתה, שתה בפורים, בא הביתה לאשתו, אומר לה, אשתי, אגיד לך את האמת, הגיע הזמן גלות לך. רותי, את מה זה מכוערת?
היא אומרת לו, די, די, משה, אתה שיקור. הוא אומר, לי זה יעבור, לך זה לא יעבור. כן, היין יעבור, לך לא יעבור, גברת. וקיצור, יש שוטים אנשים, מדברים שטויות, מדברים שטויות. זה אחד שיקור, נהג, נסע חד סטרי נגד התנועה. הוא שיקור. עוצר את השוטר, אומר לו, אלו, אתה לא נורמלי? אתה לא שם לבנת הנוסע? אומר, האמת, האמת, שמתי לב משהו מוזר, נראה לי שאיחרתי, כולם כבר חוזרים. אומר לו, טוב, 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 בוא, בוא, בוא. רישיונות, בבקשה. רישיונות, בבקשה. אומר לו, מה רישיונות? זה כבר חצי שנה אצלכם. אל תגיד לי שאיבדת לי את הרישיונות. אומר לו, בוא, אתה לא נורמלי, אתה לא נורמלי. מה קרה לך, אלו? מה קרה? בקיצור, בנות, יין לא עושה כל כך טוב. ויש עניין גדול לשתות יין, ואולי נדבר על זה בהזדמנות אחרת. לא אישה, כן, גבר צריך לשתות. נשים צריכות לשמור, אם אישה תשתה, לא אם אישה מזוג אחרת את היין לגברים. בקיצור, ולכן צריכים לדעת עכשיו יסוד גדול, נשים יקרות, נשים יקרות. איך יכול להיות שיום פורים יותר גדול מיום הכיפורים? איך זה יכול להיות? אנחנו נלמד עם יסוד של החיים, בנות. שימו לב טובך. ויהי בימי אחשוורוש. שיהיה רק בשורות טובות. רק בשורות טובות. אתם יודעים, נשבור את הדיכאון רגע. בבני ברק, מרוב הדיכאון הזה של הלוויות, אז גם שמוכרים גרביים בבני ברק, גם שיש מכירת גרביים, הערב תהיה מכירת גרביים ברחוב גניחובסקי 6, המכירה תצא מגרבי דלתא 4, לבית העלמין פונוביץ', שם מחלקים קף קפה קרוקס של תת פיינוביץ', זה נכון או לא? ככה, מוכרים גרביים, גרביים, אתה כבר לא יודע מי שנפטר, או יש התרמה, או מוכרים גופייה, אתה לא יודע מה קורה. טוב, בקיצור, נמשיך הלאה, זה לשבור, לשבור, שלא יהרוס לנו את ההדר, שיהיה קצורות טובות לכולנו, נמשיך הלאה. בקיצור, נשים יקרות, בקיצור, נשים יקרות, היום נלמד, סמר בכל המצבים, סייעתא דשמיא. בקיצור, אז כמו שאמרתי, יום הכיפורים, שם המפורש, וואי, פורים, זה לא השם המפורש. פורים יש שללות, איך אפשר להגיד בנות יקרות שיום פורים יותר גבוה ממה? ממה? מיום הכיפורים, תודה רבה. ויהי בימי אחשוורוש. הוא אחשוורוש, המולך מודו ועד כוש, שבא ועשו מהמדינה. בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו. עוד לא התחילה המגילה בנות, הנה השגחה פרטית. איזה השגחה? מה השגחה? הכיסא. אחשוורוש שמע שיש לשלמה המלך כיסא טוב. הוא רצה גם כזה כיסא. התקשר לפרס, לפרסים. דיבר עם מנוצ'ר. מנוצ'ר זה פרסי אחד שמכין את הכיסאות. אומר לו, מאכילה אדון מנוצ'ר, ג'ונם. אתה יכול להכין לי כיסא טוב? אמר לו, בטח, אדוני מלך, מכין אותך כיסא, קום המפעל. אפילו שלמה לא היה לו כזה כיסא. בקיצור, בנות, שימו לב טוב, אני בפרסית חזק, יש לי חמה פרסית, אני קולט הכל, שטויות אני קולט. בקיצור, עשה לו כיסא, משהו מיוחד. טוב, באים להזיז את הכיסא, לא זז. קורא למנוצ'ר הפועלים, מנוצ'ר, כיסא לא זז, ג'ונה, מה עושים? אומר, מה זה לא זז? אני בא עוזר אתכם. בא מזיז, אוח! אומר, אמונה ישמור, קומו בלוק. מה זה זה? זה בלטה זה. זה בלטה. מתקשר לאחשוורוש, לא היה טלפונים, היה טלגרמה. בוא בזמן החפץ חיים. קרים את הטלגרמה? שאתה שולח שמישהו נפטר וכבר הבן שלו כבר נפטר, כאילו עד שזה מגיע. בקיצור, שולחים, כיסא לא זז. אומר אחשוורוש, אם כיסא לא בא באחשוורוש, אחשוורוש בא בכיסא. ואז אחשוורוש מגיע לאן? לשושן. למה צריך את הנס, למה צריך את העניין שאחשוורוש מגיע לשושן? כי איש יהודי היה בשושן הבירה. מרדכי חיכה לאחשוורוש כי צריך לגלות כאן שם שמיים בעולם. צריך לפרסם כאן את הנס שאין עוד מלבדו. יא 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 ישמו מרדכי בן יאיר בן קיש בן שימי איש ימיני. יא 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 כבר השגחה פרטית, הכל השגחה פרטית. בנות ישבו טוב, אני אומר לכם כעת. יש מלא השגחות במגילה, מלא מלא. למשל, כבר אומרת, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רויה. אסתר, אסתר הייתה נושאת חן. יש מחלוקת בגמרא. אם אסתר הייתה יפה או לא יפה. כבר אומרת מסרת מגילה בדף ט"ו עמוד א', שהיו ארבע נשים יפהפיות בעולם. היה הרבה נשים יפות, אבל יפהפיות ארבע. שרה, רחל, אסתר הגמרא אומרת, ויש מי שאומר שאסתר היא לא הייתה יפה, אלא ושתי הייתה יפה ואסתר הייתה רק רוקת. דרך אגב, התוספות שואל, למה לא מנו את חווה? הגמרא אומרת ששרה לפני חווה כקוף בפני בן אדם. כאילו חווה הייתה הכי יפה בעולם יותר משרה. וכמה ששרה הייתה יפה. אומר התוספות זה לא קשה, למה לא קשה? כי חווה הייתה יציר כפיו של מי? של השם יתברך.
עד כאן התוספות. מובן, רואים גם לדעים מראה ביחד התוספות, תראו זה יופי. עכשיו תראו איך התוספות הזה רמוז בעלל שקראנו אתמול בראש חודש. אביגייל. אביגייל, רחל, שרה, או אסתר או ושתי. שימו לב טוב בנות. קראנו בעלל. אבן מסו אבונים הייתה לראש פינה. נכון, הלל. אבן מעשו הבונים את הראש פינה, מה אחרי זה כתוב? מעט השם הייתה זאת, היא נפלעת בינינו. תראו איך הכל רמוז כאן בפסוק. אבן, כזאת יפה, חווה, היא אבן יפה. מעשו הבונים, אלה שבנו את התלמוד, את הגמרא, רבינה ורבה, שהיא לא כתבו את חווה, הרי היא הייתה לראש פינה, היא הכי יפה מכולם. בתרץ התוספות, לא, לא קשה. מעט השם הייתה זאת, היא יציר כפיו של השם יתברך, לכן היא נפלעת מעינינו, אנחנו לא יכולים להבין ביופי שלה. אז בקיצור בנות, זה לא קשור למגילה, זה דבר אותה לדרך, אבל מה קשור למגילה? אסתר כתוב בגמרא שהיא הייתה יפה, ויש אומרים שהיא לא הייתה יפה, אלא ושתי הייתה יפה. מותר להגיד שגוי יפה? אסור על פי הלכה להגיד, הגוי הזה יפה, אסור. אלא אם כן, יש לי בזה איזה עניין. להכניף לו שיעזור ליהודים, או שהוא משלם לי כסף, אבל אם לא יש בעיה שלא תכונם, אסור ככה להכניף לגוי או לדבר לגוי. אז איך הגמרא מכניפה לבשתי ואומרת שבשתי הייתה יפה יותר מאסתר? מה התשובה? אומר מרן החידה, זה לא להכניף. זה להגיד כמה הקדוש ברוך הוא גדול. היה לו כזאת אישה יפה כמו ושתי, והוא קיבל את אסתר היא רק רוקת. ואף על פי כן הוא אהב את אסתר יותר מוושתי. מי עושה את זה? הקדוש ברוך הוא. לא כתוב כאן את זה במגילה, צריכים למצוא את ההשגחה במגילה, שהקדוש ברוך הוא אסתר היא רק רוקת הייתה, אבל חוץ של חסד השם נתן עליה, ותהיה אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה, ויואב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבולות, מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, והמליכיה תחת ושתי. איזה אורות, איזה אורות, איזה יופי. וכתוב שתהיה אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. פרסי רואה אותה, ג'ונם, זו משלנו. משירס. אחד אומר, מה פתאום? איזה שירס? זה אסבאון? אחד אומר, מה פתאום? בוחרית, משלנו. דושנבה. זמרקן. כל אחד צועק. אתם אני אומר, מה פתאום? אני ראיתי אותה מכינה קובנה, ביום שישי. עשתה קובנות. אתם יודעים, אצל התימנים כל האוכל אותו דבר. קובנה זה בצק נפוח. לחוך זה אותו דבר דק. ג'חנון זה אותו דבר מגולגל. זלבי זה אותו דבר מתוגן. הרעיון אחד, תאכל, תחנק, אל תבקש עוד. אני ממשיך הלאה. שימו לב. אשכנזיה אומרת, מה פתאום? אני ראיתי אותה מכינה גלה. אתם יודעים מה זה גלה? אותיות גועל נפש. זה רגל קרושה. אמיץ של הרגל של הבהמה. עכשיו מסופר ומפרוטזה. שם ישמור ויציל. אשכנזים יש להם אוכל, זה... עד כמה שאפשר לקרוא לזה אוכל, דרך אגב אני אוכל את זה, כי אני אוהב את זה, כן? יש בבני ברק הרבה כאלה, קטרינג, 14 שקל מנה. אתה יכול ללעוס, אבל לבלוע זה עניין של תפילות וסייעת הדשמיה. אתה לא יכול לבקש גם לאכול וגם לבלוע ב-14 שקל מנה, כן, אי אפשר, כן? אוכלים, כן? שימו לב, המשלוח של בני ברק מגיע בדרך כלל, לא כולם, מגיע, יש את תעודת משלוח ומאחורה הפניה למיון. הרבה אנשים לא שים לב, יש מאחורה הפניה למיון, לשים לב, יש שם את ההפניה, חבל, עד שאתה מתקשר לתרם, יש לך ישר אחרי האוכל הפניה למיון, את הטלפון של הרופא הראשי. הייתי בזה אירוע בבני ברק, לא משנה באיזה אולם, בא לי המלצר, אומר לי, הרב גלזר, אני לא מאמין, אני נרדם בלילה עם ההרצאות שלך, אני חולה על ההרצאות שלך, הרב, מה אני יכול לפנק אותך? עכשיו זה 14 שקל מנה. מה אני אגיד לו, מה אתה יכול לפנק אותי? אני מעדיף פופקורן בקופיקס, מה אתה יכול לפנק אותי כאן, כן? אמרתי לו, מה יש בתפריט? אומר לי, הרב, יש כאן אוף קדוש וקציצות אלוקים. אמרתי לו, מה זה אוף קדוש? הוא אומר, בבוקר אוף הזה היה בברית מילה. בצהריים שלחנו את האוף הזה כאן יושב בברכות ליד האולם. מה שנשאר, שמנו כאן בסיום הסכת, גם היה באיזו ישיבה פה קרובה. ומה שנשאר, החזרנו את זה לחתונה. ארבע סעודת מצווה ביום, האוף הזה היה, יש יותר קדוש מהאוף הזה, כבוד הרב. אמרתי לו, חזק וברוך, אבל מה זה קציצות אלוקים? הוא אמר שרק אלוקים יודע מה אתה בחסם בתוך הקציצות, לכן זה נקרא קציצות אלוקים. זה מזכיר לי, היה איזה בעל אחד, התקשר לאשתו, באמצע היום. אומר לה, אשתי יקרה, תגידי לי, בצהריים היום, מה שם בקציצות? אומר לי, היא אמרה לו, זה מתכון שלי, אני לא מגלה. אומר, תפסיק עם הבדיחות, אני במיון שואלים מה שם בתוך הקציצות האלה, גברת. בקיצור, נמשיך הלאה, בלון, נמשיך הלאה. בקיצור, על המעשה. כל אחד ואחד, כל אחד ואחד, בנות, ראה את אסתר כאילו העדה שלו. כולם ראו אותה כאילו זה העדה. מרוקאים כמו העדה שלהם. אשכנזים, כולם. בנות, מה הנס פה? מה העניין פה? אתם יודעים מה העניין?
השם רצה לשמור על אסתר, שעם ישראל יהיה להם נס. למה? כי איך ושתי נפלה במשתה? שכל העדות רבו. אלה אמרו הפרסיות הכי יפות. אלה אמרו המדיות הכי יפות. עד שאמר המלך, חבר'ה, הכי יפה זה כסדאית, זה שלי, ואם היא תבוא לכאן, ואז כולם מכירים מה שהגיע, היא לא רצתה להגיע, ואז היא מתה. במשתה שעשו לאסתר, גם אסתר יכלה למות. גם אסתר ודאי לא הייתה מגיעה, כי היא צנועה וקדושה, לא כמו ושתי. ושתי רצה להגיע, פשוט גדל לקרן, של קופת העיר עשו לקרן לבשתי. בקיצור, ממשיכים הלאה. היא רצתה להגיע, גמרא אומרת, שתיהם התכוונו לעבירה. אבל אסתר ודאי צנועה, הקדוש ברוך הוא עשה נס, שכל העדות אוהבות את אסתר. ששאלו במשתה השני, שאלו על מי הכי יפה? אסתר הכי יפה, כי היא פרסייה משלנו, וזה אמר, מה פתאום, היא בוחרי, זה מה פתאום, היא אשכנזיה. וכך היה נס גדול, אף מישהו ראה את הנס הזה, אף אחד לא ראה. שמתעמקים במגילה, מגלים שהקדוש ברוך הוא נמצא. בנות, שימו לב, עוד דבר, מפחיד, מפחיד. ומה שאני אגיד עכשיו, זה מובא בחסידויות, רב צדוק הכהן מלובלין, בני שכר, חידושי ערים, מיגור ועוד הרבה, אבל אני אעביר את זה לעם. לגלות, יש הרבה בנות כאן, אני בטוח שיש להם ילדים שקצת צרו מהדרך, זה דור כזה. ולא מאמינים כבר שהילד הזה יחזור למסלול, או הבת הזאת תחזור למסלול. שבו בנות, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב כל אחד מאיתנו, זה מפחיד. עם ישראל, למה נגזר עליהם גזרה בפורים? למה נגזר עליהם? שנהנו מסעודתו של אותו רשע. מה מביאה שם את רב שמעון בר יוחאי ותלמידיו שהסבירו את ההסברים? תלמידיו של רב שמעון בר יוחאי אמרו שנהנו מסעודה של הרשע. אין זמן להאריך בזה, היה שם הרבה הרבה עניינים בסעודה, אבל נגיע לתכלס. שימו לבנות, הם נהנו בסעודה. פורים זה יותר קשה מפסח, אתם יודעים למה? בפסח מי גזר על עם ישראל גזרות? פרעה. זה לא נחתם שמד על עם ישראל. פרעה נתן 10 המכות. כי ברון נתן לסירה על עם ישראל שעיבוד, והשם יתברך החזיר לו 10 המכות. זאת אומרת, הייתה בעיה והיה קושי והייתה גלות לעם ישראל, אבל לא הקודש ברוך הוא חתם להשמיד את עם ישראל. בנות, תבינו, בפורים נכתב ונחתם בטבעת המלך, איזה מלך? מלכו של עולם, שעם ישראל נכחד. השם יתברך שהוא אמת וחותמו אמת, הוא חתם שעם ישראל נכחדים מההיסטוריה. אין עם ישראל! מה קורה פה עכשיו, בנות? השם חתם. תראו מה זה אהבה של הקודש, והוא בעצמו חתם. למה הוא חתם שעם ישראל נכחדים? למה? הוא חתם שעם ישראל נכחדים בגלל שהם עבור עבירה. איזו עבירה? בסעודה. בסעודה שם הם באו לחשברוש ואמרו לה, אנחנו גם באים. הוא עשה להם מה שהם רוצים, כרצון איש ואיש. חסידים הוא שם להם את ההשגחה של הרב לנדו. ליטאים, שייריס, החשברוש היה מוכן לשים בקבוקי קריסטל על השולחן. זה הרס לו את כל האירוע. בירוק הזה בטעם זה של החלונות. אני צוחק, אני אוהב את זה, כן? נטו לשמח אתכם. בקיצור, שייריס, לחסידים, העדה החרדית, מה שרוצים. העיקר תבואו, למה? הוא ידע שביום הראשון אוכלים כשר, ביום השני ולשולחן יש טרפות. היה שם כל העדות, היו שם גם תאילנדים, היה שם חתולים על השולחן. תאילנדים אוכלים חתולים, הייתה פעם איזה אימא תאילנדית לקחת את הבן שלה לטיפת חלב. אז האימא טיפת חלב שואלת את הבן, חמודי, מה עושה את החתולה? מה עושה חתולה? אמר לה צרבת. בקיצור, מצב קשה. ועם ישראל אמר להם מרדכי, איך אתם יושבים בסעודה? אחשוורוש 70 מלצריות, לא צנועות, בלשון המעטה. אמרו לה, אנחנו לא מסתכלים. השם יתברך כעס על עם ישראל, למה הם לא שומעים לצדיק? למה הולכים נגד ההשקפה? והשם חתם על עם ישראל גזרה. זאת אומרת, מתי נחתם דינם של עם ישראל? בגלל שהם נהנו בסעודה. ומתי התחיל הנס של עם ישראל? בסעודה. תראו איזה השגחה של... איזה רחמים של השם בנות, זה להתרגש. בזמן שהם עברו על העבירה, הוא הרג את ושתי והכניס את אסתר להכין להם כבר את הנס. כאילו, מה אפשר להגיד כאן על אהבה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל? מה אפשר להגיד יותר מזה? עוברים עבירה. בזמן העבירה, הקדוש ברוך הוא תופר לנו את אסתר, באסתר פנים, שבשתי מתה, ולוקחים את אסתר. בזמן העבירה, איזו אהבה, הבן יקיר לאפרים. אז איך זה התבטלה הגזרה? אז כתוב בזוהר, האריז"ל מסביר, שהגזרה הייתה מדין, אבל הרחמים והאהבה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל בחיים לא מתבטלת, לכן עם ישראל המשיך. ודאי שהייתה גזרה, נגזרה כליה על עם ישראל, ודאי. איך היא התבטלה? הגזרה היא מדין מלך, אבל אצל ברור עולם זה לא רק מלך.
זה אבינו מלכה ובינו, זה גם אבינו, מדין המלכנו הייתה גזירה, נכתב ונחתם בטבעת המלך, אבל אני גם אבא, אבא לא עוזב את הבן שלו, לא משנה מה יהיה. אנחנו קיימים בבוקר ואומרים, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה, אמונתך, צריך להגיד אמונתך, אמונתנו, אנחנו מאמינים בו, בחמלה רבה אמונתנו, מה פשט רבה אמונתך? כתוב במדרש שהנשמה עולה למעלה. אומרים המלאכי רחמים, רחמים, לא רק המלאכי חבלה. ריבונו של עולם, תשאיר את הנשמה כאן. כל יום בעולם הזה זה סכנה. תשאיר את הנשמה הזאת למעלה. אם הוא צדיק, אל תוריד אותו שלא יהיה רשע. ואם הוא רשע, אל תוריד אותו שיהיה רשע קטן ולא רשע גדול. הם עושים עבירות, זה בשר ודם. אדם יסודו מאפר, וסופו לאפר, זה אפר, אל תחזיר אותו. והשם יתברך אומר, אני מחזיר אותו, כי אני מאמין בו שהוא יקיים את מצוותיי ולא יעבור על רצוני בכל היממה הקרובה. אז זה מודים על הבוקר בחמלה. רבה אמונתך, איך אתה מאמין והחזרת אותי, ריבונו של עולם? אני כבר התייאשתי מעצמי, אני כבר לא מאמין בי, ואתה עדיין מאמין בי. תשתבח שמך בעולם. בנות, רואים שהרחמים של הקדוש ברוך הוא זה משהו עצום ורב. עצום ורב, עצום ורב. על מה לשמוח? אולי בנות, אנחנו לא הבנו עדיין על מה לשמוח. הייתי בארמונות חן במוצאי שבת שעברה, ובכנס נשים סיפרתי שם סיפור שאני חייב לספר אותו גם כאן, שאנחנו נדע בנות להעריך ולדעת מי אנחנו. כי עד שאנחנו לא נדע מה אנחנו עושות כאן בעולם הזה, אתם יודעות מה זה היום אישה עם כיסוי ראש ברחוב, אישה שמכסה את ראשה, אישה שהולכת צנועה, אתם יודעות מה זה היום? זה נר של הקודש ברוך הוא מהלך. אתם יודעים איזה קנאה, קנאה סופרים, קנאה שמביאה להתעוררות של תשובה, שחילוני רואה בת של מלך, אתם יודעים, הם רואים את כל הזבל בחוץ, עם בגדים פחות מכזית, הם כבר מקיים מזה. והם רואים אותך מכובדת, מקדשת שם שמיים, זה מביא עירת שמיים. אני מכיר רב אחד גדול, שכשמגיעים רבנים לבית ותלמידי חמים, אומר לאשתו לצאת מהבית. כוונה להיכנס לחדר שלה. כשמגיעים חילונים, אומר לה, תשבי פה לידי. למה? צניות מביאה עירת שמיים. אומר, זה מביא עירת שמיים. אומר, עירו אותה, יקבלו עירת שמיים. הבנתם בנות? זאת אומרת, אנחנו אולי לא מעריכים, גברים הולכים ללמוד תורה, הוא בכלל לא יודע מה הוא עושה, אז אני אספר לכם סיפור, שהיה לא מזמן אצל רב חיים קניאבסקי. סיפור אמנם די מוזר, די, לא מנסה להגיד משעשע, די חי, אבל המסר, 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 סיפור, מעשה שהיה, כך היה. אני יודע שאתם נשים ואסור למתוח אישה יותר מדי. מעשה שהיה, כך היה. בחור ישיבה שגר בבני ברק, נוסע לכיוון ירושלים לישיבה שלו, באוטובוס יום ראשון אחר הצהריים, חזרה משבת חופשה, כל הישיבה כבר חזרו בבוקר, הוא חזר אחרי צהריים. והנה, הוא שומע, שני אברכים מבוגרים, בני 50 בערך, מדברים ביניהם. ויאמר אחד לחברו, נמאס לי כבר מהשידוכים של הבת שלי, אין לי כבר כוח, אין לי כוח. כל יום אני הולך לבדוק חתן אחר. הנה עכשיו אני בדרך לבדוק איזה חתן, והוא הזכיר את השם משפחה שלו. אחד אומר לי שפיץ, אחד אומר לי קפיץ. אחד אומר בחור מאמין, אחד אומר חייב ריטלין. אחד אומר פצצה, אחד אומר אחרי הפצצה. אחד אומר בטלן, אחד אומר שגדן. לא יודע מה לעשות, אין לי כוח, אני נוסע. בקיצור בנות, הבחור מאחורה שומע, וזו הישיבה שלו, והוא גם מכיר את הבחור, והבחור באמת גלגול של שק תפוחי אדמה. בטטה מהלכת. איך אמר לי פעם אחד המשגיחים, יש כאלה לומדים בישיבה, ויש כאלה מאושפזים בישיבה. יש להם כבר צו הריסה על המיטה. סדר א' הוא ישן בעיון, סדר ב' הוא ישן בבקיאות, וסדר ג' הוא עושה הכנה. הוא מכין את הציפית לשנה של סדר א' לבחורת. בקיצור, אבל עדיף בדור שלנו שישנו והעיקר שלא יהיו ברחוב. בקיצור, בנות, מה שלא יהיה, הוא אומר, אני לא רוצה שחבר שלי ייפגע, אני חייב להציל את החבר שלי, אני חייב להציל את החבר. בנות, תראו מה הוא עשה. מה הוא עושה? לקח את הפלאפון, אי אפשר לזוז שם באוטובוס של בני ברק ירושלים, הוא כל צפוף. תפס את הטלפון, כוח שושנה, כוח שושנה. שולם עליכם מדבר זונדל. לבוא מיד למיטה של לייבי, קראו לו לייבי, לא. לייבי, להכיר אותו, להקים אותו, קחו את כל המשאבים שצריכים, תקימו אותו מהר, באים לבדוק אותו מהר. נראה איזה יהודי חכם ותלמיד חכם, וגם נראה שיש לו הרבה כסף. הבחור חבל על הזמן מביא דירה, ושמעתי שהבת שלו גם מחסן בפני עצמה, אז יש גם דירה וגם מחסן. אז שחק אותה מהר, תאיר אותו מהר, צ'יק שק. עכשיו, הוא אמר, גם אם הבחור לא יצא לקום, תביאו להקת חסידים שהקימו אותו.
חסידים מקיימים עם המיטה ביחד. לכן, למה החילונים רוצים את הדתיים? רוצים את החסידים? הרמטכ"ל עשה סקר, שאם הוא שם סיר צ'ון, תחמין, בליל שישי בעזה, ושם לחסידים GPS, נגמרה עזה באותו יום. עשו סקר שבלי נשק, רק חסידים יושבים על הערבים, אין יותר ערבים. ואז פתרנו את כל הבעיה, ככה עשו סקר. בגיזור, אני יצאתי עם איזו הרצאה בירושלים, בדיוק הייתה הפגנה. ראיתי שוטר כזה נמוך, והחסיד מעליו, כמו מחסן. כמו מחסן, 4-10 ברום 10. רשות לפני הצעה, כמו הנהדת של חסידי נומי הענקית הזאת, שלפתח טוב לשבת כזה ענק, והשוטר כזה קטנצ'יק. השוטר אומר לו, צא מכאן. אומר לו החסיד, תרגע, לא נגעתי בך, אל תנגע בי. כן, לא נגעתי, אל תנגע, ימנון, אל תנגע בי. מי יכול על החסידים? באמת, באו החסידים, בנות, העירו אותו, הוא התעורר, אמר, אם הערתם אותי, כנראה קרה משהו. אין סתם לקום באמצע החיים, כן? איי, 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 אמרו לו, יש איזה אחד בא לבדוק אותך, מהר, מהר. עכשיו הוא עם הטלפון, אמר להם, תעבירו אותו לבית מדרש מהר, שימו לידו מלא מלא ספרים, שיתחיל לצעוק, לצעוק, ללמוד. וכל שנייה תבואו לשאול אותו שאלה, שהוא יראה מישים. אמרו, מה נשאל אותו? מה נשאל אותו? איך מכינים צ'יפס? מה נשאל אותו? בטעת הזה, איך שים ציפית לקרית? מה נשאל אותו? אמר, חבר'ה, זה הסלט נפשות, לא להלבין את חברנו, קדימה, צאו לדרך. צאו לדרך, רבי סייק, ככה היה. בקיצור, תלשו אותו, שמו אותו בית מדרש, שמו לו מלא ספרים רציניים, רמב״ם, ריטווה, טור, רשבו, קצי, שכבי, סינטרסן, מוך, סינטרסן, טרסן, בחץ. משהו כאילו כבד כזה. לא איזה אלון עם תמונות של יוני, אלא משהו רציני. איי, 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 תשמעו מה שקרה שם בסוף. מה שהיה שם בסוף זה אור נפלא. אור גדול נמשך והולך. הוא מתחיל ללמוד, איי, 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 איי. הוא אומר, אומר התוספות, הוא בכלל קורא רשי, אומר התוספות, איי, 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 הוא בכלל קורא משהו אחר. וקורא. ופתאום בא אליו אחד, שואל לו, תגיד לי, רבנו, מה דעתך על הסוגיה? עכשיו הוא לא יודע כלום. אז הוא עונה לו, אתה יודע. תשמע, הסוגיה הזאת מאוד מסובכת. הרמב״ם כותב על זה, והריד וכותב, לא רוצה להיכנס מה הם אומרים עכשיו, לא, מי אני שאני אחריע בין הגדולים האלה, תגיד לי. איי, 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 קיטו, הוא רואה מאחורה, כל שנייה באים אליו, שואלים אותו שאלות. אמרו, בוא נע, זה פצצה הזה. בוא נע, זה הרב ודיה והרב ידי השיב של הדור, בוא נע. בוא נע, תותח. מתקשר לאשתו. ריקי, שיחקנו אותה. ריקי, תכין לי את הכסף, תכין לי את הצ'קים, עושים פגישה. עשו פגישה, ברוך השם זה הלך, היה פגישה ראשונה קליק, פגישה שנייה גוזית, שלישית כיף כיף, הלך. סגרו וורט, שברו צלחת. כולם היו שמחים, כמעט כולם. החתן היה שמח, קיבל דירה פלוס מחסן. השבר היה שמח, קיבל את הרב אלישיב של הדור. כך הוא חושב. הוא עוד ישיב לו בהמשך שהוא בכלל לא קשור לרב אלישיב. הקלה שמחה גם. היה אחד שהיה עצוב. מי היה עצוב? התופר, התופר של השידוך. הוא לא התכוון. הוא רק לא רצה לפגוע בבחור, זה... הוא לא חשבן שייצא שידוך מזה. יו, הוא בא לרב חיים קניאבסקי בנות. כולו עצוב ושבור, ואומר לו, רב חיים, מה אני עושה? אני מרגיש לא טוב. אני מרגיש שתפרתי תיק, והם יגלו שהבן אדם באמת לא לומד, וכולי. מרגיש לא טוב. רב חיים קניאבסקי אמר לו משפט, בנות, בואי. שלוש נקודות. א', לא עשית טוב. עונה הדברים. ב', אם אתה חושב שאתה שטחן, זה גם לא טוב. הגמרא אומרת, דף ב' עמוד א' מסכת סוטה, 40 יום לפני יצירת הוולד, בת פלוני לפלוני. מה, אתה חושב שאתה רמקול בשמיים? יש בת קול צדיק. איך אמר לי מישהו? אף אחד לא אמר לצונמי לקפוץ, ואף אחד לא אמר להרגש להתפרץ, ואף אחד לא אמר לבעל לבחור דווקא את אשתו. אסונות טבע פשוט קורים מעצמם. על ידי הקדוש ברוך הוא. יש שלושה ערים הכי מסוכנים בעולם. ערי האברסט, ערי האלפים, וערי את מקודשת לי. תגיד לי, מה אתה חושב? כל הפגישות זה סתם מצגות. החיים אמיתיים, היא בפגישה הבאה כולה, קריא אותה בפגישה. רוצה לשתות? לא, לא. הוא בקושי שומע אותה. אחרי חודשיים, איזה שעגות, חביבי. יחיל נערי לא צועק ככה.
איזה טונים היא עולה. ואישה יש לה ברכה. על הבוקר הכל של הצלול. גבר קם בבוקר עד שחוזר לו הכל, חצי קפה צריך לשתות. אתה מכיר את זה שאתה מתקשר לגבר בבוקר ויארת אותו? אתה שואל אותו, סליחה, יארתי אותך? אומר, מה פתאום, בכלל לא יארת אותי בכלל. אתה שומע את הכל כאילו אכל כולו רבי עם חולות. אישה, אני מדברת איתך עד שתיים בלילה, טה-טה-טה-טה, פום-פם-פום-פם, טה-טה-טה-טה, נרדמת, קמה בשבע, איפה סיימת אתמול? איך יש לך את הכל הזה על הבוקר? שד, איך זה קרה לך? תגידי, מאיפה זה הגרון הזה? מאיפה? על הבוקר צועקת על הנהג בהסעות, על הסנדל שהיא לא מצאה מתחת לספה. שיחכה. איזה קול? הגבר, לא שומעים בסוף? לא שומעים בסוף? שומעים. פה שומעים מצוין, כן, כזה. והנה, שימו לב טוב. והנה, אז בקיצור אמרו לו, אתה לא השטחן צדיק. שטחן זה הקודש ברוך הוא, צדיק של אבא. הגברה מסרת בועד קטן כף בית עמוד בית. מה התורה הנביאים וכתובים, מה השם ישאל איש. לא יעזור כלום. שמשון, אביו לא אמו לא ידעו, כי מה השם יצא הדבר. בית אבות, בית ואון, נחלת אבות. או מה השם אישה משכלת, הכל מנשמיה. אישה. רבותיי, מה השם יצא הדבר, אמת. נכון? והתורה? רבותיי, שימו לב טוב. זה היה שתי נקודות שהוא אמר לו. מה הנקודה השלישית? אז בואו נסכם. א', מה שעשית לא טוב. ב', אם אתה חושב שאתה השטחן, זה גם לא טוב. ג', תשבו בנות. לפי מה שסיפרת לי, אומר לו רב חיים קניאבסקי, הוא למד שעתיים תורה, נכון? אפילו שזה שעתיים לא לשמע, וזה שעתיים לשם החטא החמיב. שעתיים תורה הוא למד, לא מגיע לו שידוך טוב, תגיד לי. וואו, וואו, וואו. מי חושב ככה? בנות, בוא נבין, אני לא רוצה חתן כזה, כן? בוא נעצור שנייה את הדברים, בוא נעצור רגע, לא לעוף, לא, אני לא רוצה חתן שלומד רק שעתיים, כן? אבל אני רוצה להתמקד ברעיון. למה אנחנו חשבנו שהחתן הזה, לא רק שהוא לא למדן ולא מגיע לו, אלא אפילו שקרן, כי אנחנו עדיין לא מעריכים מה זה דקה של תורה. אבל רב חיים קניאבסקי, שדרך אגב פעם ניסו לסכסך בינו לבין הרבנית קניאבסקי, אתם יודעים? צריך לסכסך ביניהם. היא הייתה הרי צדיקה גדולה, הייתה אמא של כל העולם, כל העולם, כל העולם. פעם אישה אחת מצרפת התקשר לרבנית קניאבסקי, הרבנית, הבת שלי היום מתחתנת בצרפת, אפשר מזל טוב, בטח, בשמחה, מזל טוב, בינה נדעת, הרבנית, אפשר נשיקה בטלפון? מה כן, בבקשה? הרבנית, גם הנכדה שלי פה, אפשר נשיקה, כן, בבקשה? בנו ציבור אמיתי, היית להבה, שבת חתן, הכוונה שבת שבע ברוכס, היא מתקשרת, אומרת לה, הרבנית, ה-35 בנות מהסמינר שבאו של הבת, של הקלה, הן רוצות נשיקה. יש מצב שהרבנית הביאה להם נשיקה בטלפון? כן, בשמחה רבה, שימו אותי על רמקול. בנות יקרות, גיד שבס, אז. הרבנית, kiss me. בנות, זה לא נגמר. כל שבת היא הייתה מתקשרת עם כל הבלוק של השכונה. של הבנות של השכונה. הרבנית, אפשר נשיקה? אבל... הבת של הרבנית קניאבסקי, הרבנית רות סביון, היא ראתה את זה ואמרה, לא, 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 לא. זה לא כבוד התורה, יש גבול. כמה אפשר נצל את הטוב לב, את אהבת ישראל של אמא? אמא, אנחנו נעשה ככה. את תגידי ברמקול גוד שבס, ואנחנו ניתן את השיקות. היא אמרה להם, אתם לא תגזלו ממני עשרות דאורייתא. כל נשיקה זה מצווה מהתורה. אם על פרגון שאדם מפרגן לחברו, הוא יכול לקיים מצווה מהתורה, כמו שכותב הפלא יועץ, פה בלי לדבר רק דאורייתא, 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 אל תגזלו לי את הדאורייתא. איזה אישה גדולה. אתם מבינים מה זה אישה גדולה? איזה עומק של אהבת ישראל, פרגונים. דרך אגב, בנות, זה גם נסתובב בפני עצמו. לפרגן בבית, לפרגן. לפרגן בבית, אני תכף יוריד את הנקודה לשמחה, לפרגן לילדים, לפרגן לבעל, לפרגן לבעל. לבעלים אני אומר לפרגן אנשים גם, כן? לפרגן, הבעל בא הביתה, אתה יודע, כמו זה סודני. הוא בא מעבודה, עובד, הבעל כוחו. ואם הוא לומד, יש לך בעש, הוא לומד תורה, גברת צריכה לרקוד, כל היום זקת אתק, זקת אתק, זקת אתק, זקת אתק, כל היום. יש לך בעל שלומד תורה בדור הזה עוד. איך הוא מחזיק באמונה, מרוויח 1,800 שקל בכולל? אם הוא עושה תענית דיבור זה 1,900. אם הוא עושה מבחן זה 2,000. נכנס לשירותי בגבד וחליפה 2,100. איזה בעל צדיק. מילה טובה. אני מעריכה את זה. אני אוהב את הפעילויות שלך. מילה טובה. אני תמיד מספר, יש לי חבר בן גילי. בדיוק בן גילי, למדתי בישיבה. הוא גם, ברוך השם, זכה הרבים בכל הארץ.
ההבדל ביני לבין אשתו, שאשתו חולה עליו, כי יכול להיות גם אשתי, היא לא מספרת לי את זה. אשתו, כל מקום שהוא הולך בארץ, היא הולכת איתו ביחד. ביידיש זה נקרא שוונץ, זנב. יש לבובו חמש קומות, סיפר לי הנהג שלו. אתם יודעים, עכשיו בבני ברק עשו כניסה מיוחדת לבובו. והיא באה איתו לכל מקום, כל מקום איתו. מספר לי הנהג שלו, הם עוצרים באופקים לתדלק בתחנת דלק, ופתאום הרבנית מסמיקה. ואז הוא רואה שהרב הצעיר שואל את הרבנית, הרבנית הכל בסדר, הפנים שלך נהיו אדומות, מה קרה לך? היא אומרת לו, אני חייב לספר לך, אתה רואה את המתדלק הזה? אתה רואה את המתדלק הזה כאן, המתדלק? לפני שנפגשתי איתך בפגישות, אני נפגשתי איתו, כולי נרגשת ומודה להשם יתברך, שאם הייתי מתחתנת איתו, אי ואבו, הייתי עכשיו נשואה למתדלק, ומפסידה אותך בעלי, מפסידה את גדול הדור. הוא קיבל את המחמאה, חביבי, כמו נתניהו. כן, בהחלט, נעים הדברים למי שאמרם, גם מבחינה ביטחונית וגם מבחינה יהודית. הוא לא נשאר חייב אבל, הוא החזיר לה גם משפט ואמר לה, אשתי יקרה, יש לך טעות. אם את היית מתחתנת איתו, אני הייתי המתדלק. הוא היה גדול הדור. אומר הנהג, סגרתי את החלון כי התחילה לעוף לי באוויר, נאי, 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 טסה באוויר. מילה טובה! מילה טובה. הרב שמחה כהן, פעם הייתי באיזו הרצאה שלו, לפני איזה 14 שנה אולי, יותר. הוא אמר שגם רב הכי גדול בעולם יוצא מאיזו הרצאה. אתה אומר לו, הרב, חזק וברוך, הוא אומר, מה, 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 מה? תגיד עוד פעם, כאילו. חזק בו, יפה, כן, תודה רבה, לא, מי אני, מי אני, אתה, זכות הציבור, לא אני, כלום אני, מי, לא. גם רב הכי גדול בעולם. פרגון. פרגון. לדעת לפרגן. הייתה איזה מנהלת סמינר אחת, שם ישמור אותה, לקחה אותי לסוף העולם, להרצאה. שעתיים וחצי בנות. שעתיים, הוצאתי כבר את הכל מהגרביים. מרוב שהתאמסתי שם, זה אלול. היא אמרה לי, הרב, אתה חייב לבוא, המצב פה קשה, יש כאן מכשירים בעייתיים, תבוא. שעתיים וחצי. כן, בהחלט הייתה, כן, כן, היה פה, בהחלט, היה בהחלט. שנה שלמה לא עניתי לטלפונים. שנה שלמה, אין הרצאות יותר שם. צריכים לדעת, לא בשבילי, לכבודי. לדעת להרי, מילה טובה, הלו, מילה טובה, בן אדם, מילה טובה. בקיצור, אני הייתי בטוח שהבין את המסר, אלו לאחרי זה היא תפסה אותי עוד פעם. דרך אשתי. עוד פעם. שעתיים, אמרתי, אולי תשתה לי, אמרתי לי, כן. כן, כמובן שהייתה, אז היא עברה לי כמובן, כמובן. כמובן. מה מובן? שהיא התקשרה אחרי זה לאשתי לסדר איזה משהו שם בצ'ק. אז היא אמרה לאשתי שהבנות כל כך נהנו, והוא הרים לנו, אז היא פרגנה על פעמיים. ואז הבנתי שזה סגנון, זה לא, יש אנשים שקשה להם להביע. קשה להם להביע, זה סגנון. קרים את אלה בבוקר שאתה אומר לו שלום, אומר לך, שול, שול. עכשיו יש כאלה, הוא לא עונד. כאילו קיבל פרקינסון. דבר. זה טבע, כן? יש כאלה שהם קרים כאלה, אתה יודע, הוא לא עושה בכוונה, זה הפרצוף שלו תקוע. שהוא אומר לך בוקר טוב, כאילו זה אהלן אחי. כן, תבין, כאילו בשבילו. בקיצור, אני ממשיך הלאה. הרבנית קניאבסקי פעם רצו לסכסך בינה לבין הרב קניאבסקי ואמרו לה, רבנית, זה לא פייר. בעלך כל היום לומד תורה, ובשעה אחת שהוא לא לומד מקבל קהל. מה איתך? מה את עז? היא אמרה להם, אני יודעת מה זה דקה של תורה של בעלי. דקה של תורה של בעלי זה 1,000 שנה בשקט. ובעלי כל יום יושב איתי אחרי תפילת הנצח המה 10 דקות. אז כל יום בעלי מקדיש לי 10,000 שנה. הבנתם, נשים יקרות? אתם צריכות לצאת מכאן עם קורקינט. אצא לי הביתה. למה? כי אם יש לך בעל שלומד תורה, וילדים בתלמוד תורה, גמרא ברכות י"ז עמוד א', כתובות קי"ד עמוד ב', אשרי האישה שיש בחיקה לומדי תורה. וגם אם לא לומדים תורה, היא רצתה כאילו לומדים תורה, אישה מקבלת 100%. בנות יקרות, בוא, אני ממש רוצה, לא רוצה להאריך יותר מדי, אבל ממש לסגור את הנקודה. אסתר ידע מה זה שמחה. לכן, אסתר, אתם יודעים, היה הרבה ניסים במגילה. אחד הניסים הגדולים שאישה לא מגלה סוד. אישה בדרך כלל לא יכולה לא לגלות סוד. אמר לי מישהו, יש היום וואטסאפ חרדי בלי מכשירים בכלל. איך? אתה מגלה לאשתך סוד שאתה רוצה להעביר בוואטסאפ, ואתה משביע אותה, את לא מגלה לאף אחד. ואז תראה, הוואטסאפ עובר לבד בלי מכשירים. אישה לא יכולה, אז יושב לה פה. הגבר בא הביתה, אומרת לו, יש לי מה לשאול לספר לך, לא יכולה להגיד. אבל אל תגידי, שב, זה התחיל אתמול. ואז היא מתחילה, בלי הפסקה. היא מדברת, אישה מדברת, כל הזמן מדברת. זה טוב,
קיבלתם מתנה מהשמיים, כן? תראו, גבר ואישה נוסעים לטיול בשוויץ? שבועיים, איך היה? שואל את הגבר, איך היה? אומר, סבבה, איך היה? ברוך השם, איך היה? מצוין. ואיך היה? מה, נוף? נוף, כן, חבל הזמן. שואל אישה, איך היה? חצי שעה מסבירה לך, והיא רק בדיוטי פרי. יצאנו, לקחתי, הבאתי, הרמתי, הכל מסביב, עד שהיא מגיעה למטרה, זהו. עבודיי, נמשיך הלאה. נמשיך הלאה. בקיצור על המעשה, שימו לב טוב, בנות יקרות. אסתר לא מגלה סוד. אין אסתר מגדת, מולדתה ואת אמר. כאשר ציווה על המודחי, ואת מאמר מודחי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו, לא מגדת. והחשברוש, הפרסי המתוק, אולי ג'ונם, למה לא מספלת אותי? שהוא אסמת. איך קוראים לך, ג'ונם? מה קוראים אותך? אני מקבל הכל. נקנה לך בונבוניירה, נקנה לך מתנה, נקנה לך נעליים חדשות, קפקפים. כלום. כלום, לא מגלה. חתמה עצמה, לא מגדר. נשמה שלו יצא. עד שמרדכי בא לאסתר. אסתר צריכה להיכנס לחשברוש. אסתר אומרת, אני פוחדת להיכנס. כי כל מי שלא הגיע 30 יום, ולא מצא חן בעיני המלך, אחת דתו, להמית, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך, זה 30 יום. מרדכי כעס אל אסתר, יש לך בעיה באמונה. הביא לה מוסר גדול. אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. תראו מה אמר למודחי. כי מחרי שתחרי אישי בעת הזאת. רווח והצלה יעמוד עדים מקום אחר. ואת ובית אביך, תובדו. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? אסתר הבינה שהיא עשתה משהו רע, נכון בנות? אסתר הבינה שהיה לה פגם באמונה. מה היא אומרת? מה היא אומרת אסתר? צומו עליי, לך כנוס את כל היהודים. מכאן שמודחי היה פקח. לך כנוס את כל היהודים. צומו עליי שלושת ימים, לילה ויום, צומו עליי שלושת ימים, לילה ויום, צומו עליי, שימו לב בנות, צומו עליי. אישה באה בצום, בנות, תארו לכם, בן אדם בא לפגישה, איך קוראים לך? היא אומרת, שושי! הצרודה? לא! תעני דיבור? לא! אז מה קרה לך? היא אומרת, הלכתי עם קהילת בית אל לתיקון שובבים, אני כבר שלושה ימים בתענית. מה דעתכם, בנות, על אישה בתענית שלושה ימים? שיהיה לך בהצלחה. והוא בא לפגישה, רסים, בפלים וזה. בסוף הצום, קחי את הבפלים, ואת לא צריכה להתקשר אליי. וגם אני לא אלייך. איך אומרים ביידיש? חפף. אישה בצום שלושה ימים. איך היא באה לך, אחשוורוש ככה? איך? בנות אומרי, בן עזרא, אסתר עשתה תשובה. אני רציתי לצורך חן בעיני מלך בשר ודם, שכחתי שיש מלך בשמיים, לכן אני אעשה תשובה, אעשה צום שלושה ימים, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת, וכאשר עבדתי, עבדתי. גם אם הוא יהרוג אותי, אני יודע שלא הוא הרג אותי, אלא ברור עולם הרג אותי. בנות, הגיע הרגע, אני צריכה לגלות לחשברוש. חשברוש אמר לה, יאללה, תספרי לי. הוא שמח, מה צריך לעשות? היא אומרת לי, תעשה משתה. הוא אומר, עוד פעם סעודה, ג'ונם. נגמן לי כל כסף, ג'ונם. עוד פעם קטרינג. הביא להם של בני ברק, 14 שקל מנה, גם החשברוש, הוא ראה את האוכל של החסידים, נתן. הביא להם שם גלב, הביא להם שם את הארבס וכפילטה פיש וכל הדברים האלה, שם קרטופל קיגל, אפל קיגל, לוקשן קיגל, מל קיגל, אמולה קיגל, הביא להם הכל. שם להם שם בסעודה, יאללה, תראו שם מה אסתר עושה לו, צער בעלי חיים. מה יאללה, אסתר בגלה אותי, ג'ונם, לב שלי חלש, די, מספרת אותי כבר, די. הלאה, ויום המלך לאסתר בקם שתי היין, מה שאלתך ותינת אלך, ומה בקשתך, את רצייה בחוץ ותיעס, ואת אומר אסתר, תראי מי עושה לו, שאלתי, ובקשתי, מודה, ג'ונם, די, כפכפת לב עשית לי, די, מה עשית, ואת תדברי כבר, אם על המלך טוב, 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 אם קשר הדבר בעיני המלך, קשר ג'ונם, אם טובה, טובה, די, מה היא אומרת לו, יבוא המלך והמן מחר, מה מחר? המונה יש עוד פעם סעודה? יו. לבה, אני מקצר. למחרת, זה קטע ארוך. למחרת, באמת היה. מחרת בשתי היין, היא אמרה אמן. אומר הפריים שבולביץ, למה ביום הראשון אסתר לא הצביעה על אמן? למה? למה ביום הראשון היא לא הרגה את אמן? כי כתוב בפסוק שהאמן הגיע למשתה. שמח. ויבוא אמן אל המשתה, הוא שתה. הוא שתה. הוא שתה. והוא קרא לזרש אשתו. זרס ג'ונם, רואה זה מוריס ג'ינג'י גבוה, כן, זה בן שלי. רואה לידו גם את קמרן, זה גם בן שלי. היא אומרת, מה בן שלך? אני אשתך. הוא אומר, את אחת? יש את שלושים?
הגמרא אומרת, היה לו 248 ילדים. גמח בכל שושן של ילדים. שתה, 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 שתה. בא מבסוט. ואף לא הזמינה אסתר המלכה אל המשתה אשר עשת, כי היא מותי. וגם למחר אני קראו לה, אמא המלך, ויבוא שמח. אסתר אמרה, אם זה בא שמח, גם שהמלק בא שמח. גם שהמלק שמח, אי אפשר להשמיד אותו. למחרת, איך הוא הגיע? אבל וחפוי ראש. מה, למה הוא היה אבל? על מי הוא היה אבל? יפה, יפה. מה קרה עם הבת שלו? הוא הלך? יפה מאוד, הוא לקח את מרדכי. אמר לו, בוא, בוא, מרדכי, בוא. והריץ אותו ברחוב שושן. ואמר לפניו בפרסית, כל כך היה עושה לו איש, אשר אומר לו, חפה. שמעת את הפרסית ככה? זה יפה. זה פרסומת גם למשחת שיניים חשמלית. אומר, יפה. חפש ביקנו, ככה. ברחובות שושן, מריץ אותם ככה. היא, עכשיו מה קרה? מרדכי, את השטיימל, אתם יודעים את השטיימל של החסידים, עם השערות. אתם יודעים איך עושים את זה. למקווה של הגברים, יום שישי, לוקחים כיפה קטנה, מגלגלים, גלגלים, גלגלים, כל השערות, ויוצא שטיימל. שמו את זה אצל מרדכי, מרדכי מעביר את זה לאמן. שם את זה לאמן על הראש, ואמן שם בגדי חסידים עם שטיימל, והולך ברחובות שושן. הבת ראתה, שטריימל, מי זה? מונדקאי. לקחה שם את כל, חוץ מכבודכם, את כל השופכים של כל הילדים של אמן. 46 צול. מהחלון. סקקח! פתאום הוא הרים את הראש. זאת אומרת, בבא. בבא. זה אתה, ג'ונה. פתחה את החלון. נפלה, נגמר. לכן כתוב שהוא היה אבל על ביתו וחפוי ראש על 46 צול. אבל בנות, קודם כל היה אבל או קודם כל היה חפוי ראש? קודם כל היה אבל או קודם כל חפוי ראש? קודם כל חפוי ראש. קודם כל הוא קיבל את הזה, אחרי זה היא מתה. אז למה בפסוק כתוב אבל וחפוי ראש? הייתי ברב לסרי, יש לו ספר על הרב אייפשיץ. אז הוא אומר שם וורט יפה אבל מסריח. אבל לפורים זה טוב. שבו טוב. הוא אומר שהרי אמן היה לו שטריימל. אז השטריימל החזיק את כל ה... ובהתחלה שהוא הרים את הראש, זה עדיין החזיק, היא לא קלטה, ורק כשהיא כבר מתה, זה התחיל לטפטף. אז קודם כל היא מתה, כי השטריימל החזיק, זה לכן אבל, ואז חפוי ראש. כאילו, זה וורט יפה, אבל מסריח, כן, השם ישמור. אומרים שרבן נתן אייפשיץ, הצדיק יסוד עולם, הוא פחד ללמוד בשירותים, כמו שכל הזמן הראש שלו עסוק בתורה, הוא פחד בשירותים מדברי תורה. אז הוא לוקח ספרי מחקר. יום אחד הוא ראה שיש מחקר, שאומר שאם מבשלים בשר בחלב ביחד ושופכים על העצם, גדל פירות מהר. פתאום ישר עלה לו חידוש, כתוב בתורה קרה. ביקורי כל אדמתך תביא בית השם אלוקיך, כל פרי מהר שבא תביא את זה לבית השם אלוקיך, מיד אחרי זה מה כתוב? לא תבשל גדי וחלב אמו. ואז הוא אומר, וואו, זה קשור לפסוק. אמנם יש עניין להביא פירות מהר לבית המקדש, אבל אל תעשה בגלל זה, לא תבשל גדי וחלב אמו. הוא בא לספר את זה לרב שלו, אמר לו הרב, זה וורט יפה, אבל ריח משהו משהו, השם ישמור ויציל, זה מריח לא טוב. ברוב שהם היו קדושים, הם הריחו מאיפה הוורט הזה הגיע, שזה היה בשירותים, עד כדי כך. בקיצור, הם ממשיך בנות. אז מי ידע מה זה השמחה? אסתר. מי עוד ידע מה זה השמחה? אנחנו כבר מסיימים. מי עוד ידע מה זה השמחה? אמן. שאמן בא למרדכי, מרדכי התפלל. כתוב שמרדכי מתפלל תפילת 18 בבחייה, בדמעות, וצועק, אישיו, אסמך, והוא עוצר בצד. אומרת, מה הוא חיכה לו? חיכה לו. למה הוא חיכה לו? מה, אמן יהיה כזה צדיק על פי ההלכה שמחכה? למה הוא חיכה לו? תשובה, אומר הקוצק רבי, אדמו"ר מקוצק. מרדכי ראה את אמן ראה את מרדכי מתפלל בדמעות. הוא אמר, עכשיו מרדכי ישמע בשורה טובה, אז התפילה תהפוך לתפילה בשמחה. והוא ידע אמן הרשע שתפילה בדמעה היא פחות חזקה מאשר תפילה בשמחה. הוא אמר, אני מעדיף שמרדכי ימשיך להתפלל בדמעה מאשר בשמחה. כי שערי דמעה לא ננעלו, אבל עדיין יש שערים. בשמחה זה עולה בלי שערים, עד כדי כך. לכן אמן חיכה ואמר שמרדכי יתפלל בדמעות ולא בשמחה. כי מתפלל בשמחה, הלך עליי. אז מי ידע מה זה השמחה? אסתר, וגם מי ידע? אמן. אבל בנות לסיום, מי הכי הרבה ידע מה זה השמחה? חשבירוש. תדעו לכם בנות, אנחנו ניכנס פה עכשיו לחמש דקות. הנה ששבע דקות אני מסיים בלי נדר. שבע דקות זמניות. מישהו אמר לי פעם, הרב גלזר, שאתה אומר אני מסיים, אני שם 45 דקות על השעון. אבל פה לא, פה שבע דקות בלי נדר. חשבירוש ואמן, מי יותר רשע?
חשבורוש. הגמרא אומרת, דף י"ד עמוד א' במסכת מגילה. החשבורוש והמן דומים לבעל התל ובעל הבור. אדם שיש לו בשדה שלו תל גדול, ואדם שיש לו בור. זה רוצה שזה יבוא, יסתום לו את השדה, וזה רוצה שזה יבוא, ייקח לו את התל מהשדה, נכון? גם המן והחשבורוש. שתיהם רשעים רוצים להשמיד את עם ישראל. מי זה בעל התל, מי זה בעל הבור? חשבורוש בעל התל. המן בעל הבור, להשמיד, להרוג, לאבד, בבור, זה המן. החשבורוש, מה פתאום? ככה לא הורגים את עם ישראל. אתה רוצה להרוג את עם ישראל? תרים אותם למעלה כמו הגויים. תן להם אינטרנט, פייסבוק, וואטסאפ. תהרוג אותם. תפיל אותם. תן להם מכשירים מוגנים. תראה מה יקרה להם. הוא יגיד לך שיש לו בזה רק GPS. קרים את אלה, אתה שואל אותו, מה יש לך? לא, רק GPS אני יש לי. אז תקנה GPS רגיל. לא, אני פוחד שיחטפו אותי בכפר ערבי. מי יחטוף אותך, המכוער? ראית פעם איך אתה נראה? תסתכל במראה אם יש לך אומץ. חילה מכבודכם. אחד אמר לי שיש לו רק GPS, אשתו התקשרה אליי, אמר לי, כבוד רב, הבן אדם נמצא 3 שעות בשירותים, מתכתב, ורואה סרטונים, 3 שעות, ויש לו רק GPS. הוא נתקע בתי של האסלה, בכיכר השנייה, בניאגרה. והפריצות, והפאות עד פה, והעקבים, כמו נמרוד הרשע, אם היא רוצה להתאבד, היא קופצת מהם, והיא פור, קרה טו משבט, עם חייכת יורד שלג. פרסומת לטמבור. זה החשברוש, קחו סטייל. הגברים, קחו פה חולציים תנין, קחו מכנסיים צמודות. עכשיו יש בחורי ישיבה, מכנסיים צמודות. יש כאלה שהוא יכול ללכת, לא יכול לרוץ. יש כאלה יכול לרוץ, לא יכול לקפוץ. ויש כאלה מודרניים, הוא לא יכול ללכת, הוא רק קופץ, טק, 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 הוא לא יכול, ברוב שזה צמוד. הוא עושה אמצ'י, זה גוג ומגוג. וצבעים ונעליים. ושימו לב, כמה שאנחנו החרדים מתחילים להשתבש עם מודרני, עם מודרניזציה, החילונים בכלל משתבשים. הייתי באיזה חופה של איזה חילוני, אני רואה אח שלו בלי גרביים. נעלה אלגנט בלי גרביים. עכשיו אני לא ידעתי, באתי להסתלבט, מכירים אותי, יש לי פה גדול. אני אומר, רבותיי, מגבית לאח של החתן, פתאום אני קולט שגם החתן בלי גרביים, זו אופנה. מכנס כזה צמוד 3/4, יש לו שערות ברגליים, יער בן שמן, גד כס פרטי, בלי גרביים. החתן הולך יחף. שאנחנו משתבשים במודרניזציה, החילונים בכלל עפים. כי הכל דולי בנו, כמו שאומר הרב דסלר. בנות, לכן החשברוש עשה את כל ה-180 יום. למה? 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 להפיל את עם ישראל, בנות. תן להם מודה, אופנה, מכשירים, תן להם, תפרק אותם. שימו לב, אני מוסיף על השבע דקות עוד דקה. עוד לא הגיע 7 דקות, אני עדיין שעוד 4 דקות. ועוד דקה אני מוסיף. שמעתם על יאיר לפיד, אין לי מצווה להזכיר אותו בבית הכנסת הקדוש הזה. יש לו משבח, אתם יודעים מה זה משבח? משמש בחול. העוזר שלו, בקיצור. הוא סיפר את התוכנית שלהם, איך משמידים את החרדים. הייתה להם תוכנית להשמיד את הציבור החרדי, אתם יודעים? הוא אומר, השקענו מאות אלפי דולרים. הוא כותב את זה בדף שלו, של האינטרנט, אני ראיתי את זה בדף, הרב שטיין הביא את זה, שהיינו בוועדה של הרבנים של התקשורת. והוא כותב שמה כמה השקענו לפרק את הציבור החרדי. דיברנו עם רבנים שלא שמו לב שאנחנו מתחקרים אותם אפילו. הם השקיעו לדעת מה הנקודות החלשות שהבעלים לומדים והאישה מפרנסת, כאילו הם חשבו שזה יעבוד להם, לא יודעים שהאישה מעריצה את בעלה שלומד, הם לא יודעים את זה. הם יכולים לראות נתונים, הם לא יודעים את הלב היהודי. ואז הוא אומר, ואחרי שנה, תשמעו בנות, הגענו למסקנה שאי אפשר לפרק אתכם. כמה שניסינו לסגור מוסדות של תורה, באותה שנה שאנחנו מכהנים נפתחו עוד 23 מוסדות של תורה. אומר, אי אפשר עליכם, אנחנו לא נוכל להשמיד אתכם. ואז הוא הוציא מהכיס שלו סמארטפון, והוא אומר, אנחנו לא נשמיד אתכם, אבל זה כבר ישמיד אתכם. זה נכנס לבתים שלכם, בתוך החרדים, גדולי ישראל שעשו טלוויזיה. טלוויזיה היום זה פרוכת, ארון הקודש. זה נכנס לבתים שלכם. זה מפרק בתים, בנות. כל אחד אומר, צורכי פרנסה, צורכי פרנסה. מה אתה עובד? שומר על הגינה. אחרי שהתוקי והדוחיפת לא יתחילו מכות. מה את עושה? אני עוזרת גננת, שולחת טיטולים בוואטסאפ. אתה עושה צחוק? צריכים להיזהר, זה מפרק בתים, בנות. זה החשברוש. לכן לא אומרים ההלל בפורים. אומרת הגמרא על פי רובע, כי עדיין עבדי החשברוש אנחנו. פקדתי עבדי החשברוש.
לכן אחשוורוש, יש פה שאלה גדולה עליו, כמו שהבטחתי אני מסיים פה. לא עושה, אז אין בעיה, אני... עוד שעה ואני מסיים, אתה עושה את זה, כמה ממש, זה תרגיל לריכוז. למה אחשוורוש בנות לא שם מוזיקה בסעודה? יש מדרש אחד שאחשוורוש כן שם מוזיקה. ראיתי בספר של עובדיה, חזון עובדיה מביא מדרש שכן, אבל בגמרא לא כתוב, ובשאר המדרשים לא כתוב. השאלה היא למה? למה אחשוורוש עשה הכל, מוזיקה הוא לא שם? בנות, שמו טוב. תירוץ אחד, אחשוורוש לא רצה לצייר את עם ישראל ואת כל הגויים שהיו שם. למה? כי היו שם את כל העולם, פרסים, מרוקאים, בוכרים, תימנים. תן לאשכנזי לשמוע תימני. מוות קליני. תן לתימני לשמוע אשכנזי. זה מוות, בלי קליני. הסגנונות של השירים, היום ברוך השם הכל התערבב, כן, אבל פעם, תימני רק שומע תימנית, אשכנזי רק אשכנזי, ספרדי רק. זה מראה גם על הסגנון של האנשים, כן? תראו למשל המנגינה הספרדית, זה הכל מדויק, מאוד קפדני. לכן הספרדים הם קפדנים יותר, אשכנזים יותר זורמים. שימו לב, באים לבקשות, מתחילים בשיר. אל מסתתר בשפריר. אומר לו, אה, מה פתאום? אל מסתתר. או, מישהו שם לב? לא, רק ספרדים. אשכנזים זרימה, שימו לב, שיר אחד של אשכנזים, תראו משפט אחד כמה מילים מכניסים בניגון אחד. שימו לב, שיר אשכנזי, תראו איזה זרימה. שבס קוידש, נפש את ישראל בקצות פרס, אני רבין מדשן בי סבר בי חוקו. וואו, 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 וואו. אני חוזר, שבס קוידש, נפש את ישראל בקצות פרס, אני רבין מדשן בי סבר. איפה הלכת? ניגון אחד. אשכנזים זורמים, יש להם דירה, זורמים בשיר, הספרדים נתקיעו על השיר. בנות. רק לראות מהסגלונות, והכל טוב, והכל מצוין, ואלו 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 דברי אלוקים חיים, ואני אוהב את כולם. אני מסדר חופות הרבה. תלמידים, שומע שיעורים מדי פעם, אם יוצא, אם אני כבר באיזה זור בהרצאה, ויש איזה חופה של איזה אחד, אני כבר הולך לסדר לו את החופה. אז לפעמים זה בחורי שיבות, והחופה כזאת מלכותית, באים הראשי שיבות והרמים, כל כזה כבד כזה, ואז לוקח ההוא, סברי מרנן, בורת עמו אינוי, אלוקנו מלך אילום, רק חסר, דיין האמת, רק חסר את זה. בואי ראה פרי הגופן, והשני, סוסטוסיס ותגיע לקורו, בקיבוץ בעולה לצריך במירה. כבד כזה. פתאום בא לך איזה שכן של החתן ספרדי, הורס לך את כל האווירה, שובר את הכל. בא לך חביבי עם בוסם ככה, וככה שמן גריז בשיער, חביבי, שמן קיק, תופס את הכוס, מתחיל, שמח! אתה רואה את אשכנזים, שואלים, מה זה הדבר הזה? מלח מים, מה זה חברותה של המואזין, מה קורה פה? ולפעמים גם הפוך, לפעמים גם הפוך. לפעמים החופה היא חופה ספרדית, זו רעמת, פתאום בא לך אחד אשכנזי, שובר לך את הכל. אתה יודע, הספרדים מתחילים ישר בסחבק, בשמחה, ראשון מתחיל, סברי, מרנן, תראה את כל החופה, יאללה אולאו, כל הזה, כל האורחים. ברוך אתה. פתאום בא לך איזה אשכנזי, המשגיח שלו, שובר את הכל. סוסטוסיס ותגיע לקורו, בקיבוץ בונה לתויכו במהירה בשמחו. אתה שומע את הספרדים בחופה, שואלים אחד את השני, יש מצב שחרר אותו? הביא כאן מזל רע. ואלו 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 דברי אלוקים חיים. תן לאשכנזי לשמוע את התימני בקינות של תשעה באב, בקינות של קבלת שבת, בקינות של שמחת תורה. בקינות של שבע ברכות, הכל קינות שם, הכל בבכי. תראה איך הוא קבלת שבת של תימנים. להודו דילג לסגולו, ולשבו תגבילו. למה אתה בוכה, שבת? למה אתה בוכה? למה אתה בוכה? בקיצור, בנות, שימו לב טוב, לכן אחשוורוש לא רצה לשבש את העסק. תן לתימני לשמוע את האשכנזים, יש להם אשכנזים, יש להם מרשים. יודעים מה זה מרשים? ככה זה עובד. בום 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 בום. תן לתימני לשמוע, תן לתימני לשמוע את זה. גלג בום בום בום. מה אתה מתעווס אלינו? דבר חבוב, דבר. בום בום, אני גם איזה בום בום. גלג בום. איי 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 איי. זה תירוץ אחד, שנזכור בנו, תירוץ אחד. תירוץ שני זה אמיתי. הרי למה אחשוורוש עשה את הסעודה? מה סיכמנו בנות? למה להפיל את מי? את עם ישראל.
היה שתי חסידים בארצות הברית שעזבו את הישיבה, גזרו את הזקן, גזרו את הפאות ונכנסו למועדון. אחרי שנתיים נפלו לגמרי. היה פעם שתי חילונים עזבו את הישיבה, אז רצו לפרוק כל. באו למסעדה, אחד תפס בירה, בטעות בירך, בואו אתה! בואו לשני, אנחנו כבר חילונים. בואו לא מכילה, למדני חוקיך. בקיצור, שתי החסידים האלה עזבו את הישיבה, בנות, והידרדרו לשול תחתית עד שהגיעו למועדון בליל שבת קודש. אבל אחד החסידים חמד לצון ורצה להסתלבט קצת עם החבר שלו, החסיד, ששתיהם נמצאים במועדון באחד בלילה בליל שבת קודש בארצות הברית. הוא לקח און קי, החסיד הזה, ביקש מהדי-ג'יי לשים את השיר כוח סוף ששרתי לכם מקודם. הוא רצה שהחבר יצחק. כל הגויים פתאום שיהיו במועדון באמצע הלילה, ליל שבת קודש במועדון. כוח סוף נבו ים שבח ובוס אוי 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 המטה עם עש, אחד השירים, וואי. עכשיו הגויים חשבו זה שיר של חילונים, לא ידעו מה זה כוח סוף. אתם שומעים, ויהיו רחמך מסגוי ללים עליו קודש, לא ידעו מה זה, כן? זה הגוי. הוא חשב גם שהחבר שלו יצחק, פתאום הוא רואה את החבר שלו בצד, תפס פינה, מתחיל לבכות. והיא רחמך ומדידי סגוי ללים עליו קודשייך ואי מי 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 מי, הוא רואה אותו בוכה. ותאר לי במוי בימס, היווה ימינו ליואיב דבבייכו, אוי קום, אבא בבך סויף, נו ים שבוס. משם הוא הלך לטיש של הרבה. מהטיש הוא שבר את הסמארטפון עם פטיש, והפך לחסיד קריש, עם מלא ילדים שמילאו את כל תל חריש. חזר לחסידות, מה החזיר אותו בנות? בתוך התומעה? הניגון, השמחה, השמחה, הניגון. חשבירוש פחד מזה, בנות. אם אני אביא את כל הזמרים של הפרסים, אז בוא זמר פרסי, יתחיל לשיר. פוסורטו, אבלשקון, תדיטה פפי פפי פפון, ברום ברונה, ברום ברונה בונה, ככה ש... יבואו התימנים גם, סלמה, מה, סלמה, ווה ווה, יבואו כן ככה. בוחרים גם יבואו, יפחידו ככה עם הזה עם השירה. הוא פחד, הוא פחד. למה? כי בסוף נצטרך להביא זמרים יהודים. ואז יבוא הזמר היהודי, ויגיד להם, אחי היקרים היהודים, אנחנו אמנם בתומה, אבל בואו נזכר קצת בשירים מבית אבא, מתקרבים מהימים הנוראים, 180 ימי השבה, מתקרבים מהימים הנוראים. ואז התחיל שם החזן, נתחיל להגיד להם, יא השם אביונך, הציבור ישר, המחלים בניך. מי יכול? מי יכול לעמוד בזה? הביא איזה חזן אחר שעושה פה את הפיוטים. ספרי חיים ומתים לפניך נפתחים. מי יכול? מי יכול? מי יכול? מי יכול? הנשמה קופצת. ואז יבוא הזמרים החסידים, הוא צריך לתת לכולם איש ואיש. יבוא החסיד, ידיד נפש, ידיד נפש, עברה. כולם בסעודה מתוך התומה ישירו, ירוץ עבדיכו, ירוץ עבדיכו, כמו אייל, השתחווה. יש ספק בכלל? חשברוש מזה פחד, מהשמחה. כל התומה הם נפלו להריות, לנבלות וטרפות. מה הם לא עשו שם בעבודה זרה? אבל החשברוש ידע, ניגון אחד, שמחה אחת, מוציאה אותה מכל התומה. בנות את זה חייבים אנחנו לדעת. שמחה של הדר תוציא אותנו מכל הבעיות, ויהיה לכולנו רק שמחה, רק עושר ונחת, אורך חיים לרבנית, לכל עם ישראל, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.